אז ערב טוב, השעה 6, ואנחנו כאן בעוד הרצאה בסדרת ההרצאות של עולם אחר, שנקראת עולם אחר בזום, בכל ימי שני וחמישי בשעה 6 בערב, אנחנו עולים פה עם המרצים, עם המדריכים של עולם אחר, שבעצם מעבירים לנו הרצאות מרחבי העולם, מיעדים שהם מבקרים בהם, מדריכים בהם. היום יש לנו הרצאה מצוינת עם דורון הורוביץ, שהוא מדריך מסעות צילום ברחבי העולם, הוא תכף יציג את עצמו, ובעצם אנחנו פה, ההרצאות האלה הן ללא עלות, והן בשבילכם, וגם בשבילנו, כיף לנו לייצר את התוכן הזה, וכיף לנו לראות את ההרצאות האלה הולכות וגדלות. ביום שני האחרון באמת הגענו למכסת ה-500, ואי אפשר היה להצטרף מעבר לזה, אז אנחנו ככה משתדלים ומגדילים ומשתפרים, וכיף שאתם איתנו. אני אעביר את השרביט לשלמה כרמל. שלמה חזר עכשיו מטיול יחד עם דורון. הם היו עכשיו בטיול ראשון של ישראלים שיצא לטנזניה בזמן קורונה. הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה לקראת הטיול הזה במהלכו וגם בחזרה שלו. אז אני אתן ככה לשלמה קצת לספר לכם מה קורה היום בחברת עולם אחר, שהיא מערכת את הזום הזה, שהיא בעצם מציגה את הזום הזה, ואחרי זה נעביר את השרביט לדורון, שיתחיל בהרצאה. אז שיהיה לכם ערב נעים ומענה. רק שנייה. שומעים אותי? כן. אוקיי, ערב טוב לכולם. אני ממש ככה, אני אדבר אליכם עכשיו מהבידוד, יחד עם דורון, גם בדורון בבידוד, אבל היה פשוט שווה. שנינו חזרנו מטיול אתמול בבוקר, לטיול מאוד, שישראלים ראשונים שיצאו בתקופת הקורונה לטנזניה, ופשוט היה נפלא, פשוט נפלא. אני עדיין, קשה לי, הייתי כל כך הרבה עשרות פעמים, גם דורון, וקשה לנו לחזור למציאות, פשוט הטיול הוא חווייתי, בלתי רגיל. קיבלו אותנו יפה, מעט מאוד, אין תיירים בשמורות, הלוג'ים מדהימים, המון המון בעלי חיים, ראינו חצייה אדירה בנהר המרה, ראינו כל מה שרצינו, פגשנו שם. מזג אוויר, הכל, אנשים, מזג אוויר, ונכון, הטיול היה פחות התחקות עם בני אדם, בגלל התקופה של הקורונה, הטיול היה כולו טבע. תחשבו שבתוך ג'יפ של 6 מקומות, רק 4 או 3 אנשים בג'יפ כזה, לוג'ים רק שלנו, המטוס, אתיופיאן איירליינס, הלוך היו במטוס של 787, 30 נוסעים, בחזור אז טסנו 22 נוסעים, אז מבחינת, פשוט אני יכול לציין את זה, גם האנשים כולם נמצאים באטרף, שברון של חושים, יחד אני בטוח שגם דורון נמצא באותו מצב, והיה לנו באמת טיול מושלם, בקרוב אנחנו נעלה כמה עוד תמונות וסרטונים, ואני יכול לציין שזו הייתה באמת הצלחה. קצת שכחנו את כל הצרות שאנחנו נמצאים אליהם, אליהם חזרנו כמובן עכשיו, אבל אני מקווה שהרוח החיובית תמשיך לנשוב, ואנחנו נפתח את השמיים גם לשאר החברות הישראליות, ונתחיל לחזור למציאות עם הקורונה, אין מה לעשות. אז זהו, אז הטיול הבא, הקרוב שלנו כבר יוצא ב-21 לאוגוסט, הטיול הקרוב שלנו לטנזניה. אני מקווה שדורון יוכל לצאת ב-1 לספטמבר, עם הקבוצה הראשונה לבוצואנה, למסע צילום נוסף, ועד אז אנחנו גם עושים מסעות ספארי בארץ, ברמת הגולן, בהר הנגב, אחר שכתבה בחדשות 12 על המסעות, על הספארי, אומנם זה טיולים בארץ, אבל הספארי הזה, כמובן שאנחנו עושים איתו, הם עושים איתנו את הספארי בהר הנגב, אז כמובן אנחנו נזכר בכתבה, טיולים רגליים, בלילים, פה בנחל חבר, נחל קרקש, כבר זה התחיל, וזה ממשיך, אז אנחנו משלבים את הכל, גם את הרצאות הזום, גם את הטיולים, ואנחנו מנסים להיות אופטימיים, ואנחנו באמת אופטימיים, נחזור לשגרה כמה שיותר מהר, ואני מברך את כולכם שבאתם להקשיב ולהזין, ולהסתובב איתנו סביב העולם, ולראות את העולם היפה, שהוא עדיין מאוד מאוד יפה. ואני רוצה להזמין את דורון, לתת לו זכות, את רשות הדיבור, הוא מכיר, הוא יודע לדבר מצוין, הוא יודע לצלם מצוין, ואנחנו חושבים, אותו יעב, אנחנו דבר שמשותף לנו עכשיו, ששנינו בבידוד, כל אחד מקום אחר. אז דורון, קדימה, צא לדרך. תודה רבה, שומעים אותי כולם.
בוא נגיד ככה, מבידוד לבידוד בהמשך לדבריו של שלמה. אז קודם כל אני אציג את עצמי, ולמעשה אני אדבר בתמונות הראשונות על החזרה שלנו. אני עובד עם שלמה מיום שעולם אחר הוא קם, 25 שנה אני חושב עכשיו, ומוצאים מסעות צילום לכל העולם, סדנאות צילום, החל מאלסקה, דרך טיבט, סיביר, רומניה, גורגיה, אפריקה, המון מקומות. ומה שהחלטנו במסגרת זה, ולכן זה יקרה מסעות צילום מרחבי עולם, זה לא יחסה את כל המסעות שאני מבצע, זה קשה מאוד בהרצאה אחת, אי אפשר להאריך יותר מדי, ולכן מה שבחרתי זה להתחיל דווקא במה שעברנו ממש לאחרונה, ושלמה הזכיר את זה, עכשיו נכנסנו לבידוד לפי החוקים והכללים, ואנחנו ממש טרי, החוויות ממש טריות, נסענו קבוצה קטנה יחסית למה שאנחנו רגילים, אבל קבוצה איכותית מאוד, יצאנו לטנזניה לעשרה ימים, שהם היו ריגוש אחד עצום. איך אמרתי, שאלו אותי איך היה, אמרתי שהזן של המין הכי נדיר שראינו בשמורה, דבר מאוד מאוד נדיר כרגע בטנזניה, זה תיירים. וזה היה חוויה עוצמתית מאוד, לראות תיירים שאפשר לספור אותם על יד אחת לפעמים בשטח. ואנחנו, ככה שאני מדבר על המסע, זה ממש תמונות טריות, ככה שאמרתי, אני אשלוף כמה תמונות בשלוף כדי להתחיל את ההרצאה, אבל השיא כמובן היה מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך, זה את החצייה, שזה אחד השיאים האדירים של הטבע, בחצייה המטורפת הזאת שראינו, שהיה עדר עצום. בסופו של דבר, גם מהצד השני, חיכה להם בסבלנות רבה, דרך אגב צריך לומר, חיכה להם אריה. ואז מה שקרה, הוא פשוט היה צריך לבחור כל פעם, לבחור אחד, והוא כתב שלושה, במראה הזה שהם עולים, באיזשהו שלב נגמר, הם זיהו את זה, ואז חלקם חזרו חזרה וחיכו לזמן יותר טוב, למקום אחר. באותו זמן גם התנינים ערבו להם, ומה שנקרא, הסעודה היא של כולם. הגנור משמש עם האדרים הגדולים, רוצים או לא רוצים, זה נעים או לא נעים, אני לא נכנס לקטע הפילוסופי, אבל אין ספק שזה עוצמתו של הטבע, של הטורף והנטרף. ונשאר, אם אנחנו מדברים בכל זאת תעלה לרגע שאלה פילוסופית, אז נשאל את השאלה למה אנחנו כמהים כל כך לראות דווקא את אחד השיאים שהוא גם הרג. אבל נשאיר את השאלה לא פתורה, ואנחנו נצא למסע בעקבות מקומות בעולם וסיפורים ואירועים שאנחנו עוברים במסגרת המסעות צילום שאני מוביל כבר, כמו שאמרנו, למעשה עם שלמה כרמל 27 שנה. לפעמים זה נראה ככה, על אף שזה לא מחייב, כן, צלמים עם עדשות ארוכות, עם ציוד מאוד מרשים, עם אנשים שעובדים מאוד ברצינות, אז יש לנו כל מיני סוגים של מסעות צילום, מקצוענים, פרטיים, מקבוצות, למעשה זה ערב רב של אנשים שהם כולם באיכויות מדהימות, תמיד כיף, וגם עכשיו היה כיף גדול לחזור עם האנשים, אבל כדי לספר קצת על טנזניה, בחרתי דווקא להתנתק קצת, הפעם ההרצאה לא עוסקת בבעלי חיים, עוסקת במקומות, טנזניה זה גם נוף בתקופות מסוימות, טנזניה כמו בהרבה מקומות יש עונות שונות, ופה אנחנו מסתכלים על תמונה של אנגורנגורו באפריל, הוא פשוט נשגע, הוא אחר לגמרי אם אנחנו באים בתקופות אחרות, לפעמים הוא יבש ולא נעים, לפעמים הוא, וזה היופי של הטבע למעשה, אני יכול להגיד כתור אחד שהיה בטנזניה כמעט, באפריקה בכלל, כמעט בכל עונה אפשרית, אני אוהב כל דבר, אני אוהב את היבש ואני אוהב את הפורח, וכל דבר נותן, ולכן לפעמים שאומרים לי מה העונה הכי טובה, אז אני אומר להיות כל השנה. זה לא אפשרי תמיד, אנחנו צריכים לבחור, אבל זה דוגמאות של חודש אפריל, פסח בדרך כלל שאנחנו מוצאים קבוצה, הרבה מאוד קבוצות, מטוסים במצב רגיל, לפעמים שלושה מטוסים של עולם אחר לטנזניה, והנוף הוא אחר לגמרי ממה של הדוגמה, קבוצת הצילום שהייתה איתי עכשיו, הכירה בשטח. אבל הרבה שואלים אותי גם במסעות הצילום, כמה קרוב או רחוק, אז בחרתי להראות תמונה מתוך אחד הלוג'ים של האוהלים שישנו בשטח, ושפותחים את האוהל בבוקר והולכים לארוחת בוקר, אז הג'ירפה מחכה בכניסה, כך שלפעמים זה לא רחוק, זה לפעמים קרוב מאוד, אתם רואים את הטווח שאנחנו מצלמים, כן, לשום בעל חיים לא כדאי להתקרב קרוב מדי, בסופו של דבר זה חיות בר, אבל בכל זאת, בגלל ההדשה טלה, בואו נדבר למי שצלם, יש הבדל גדול במרחק בין האנשים שעומדים לג'ירף, אבל מבחינת המבט זה נראה שהם קרובים מאוד. אבל שוב, אני אכנס לתוך העולם הזה ונדבר קצת
דווקא על שבטים קצת, דבר שאנחנו הרבה מזכירים את הבעלי חיים, ואין ספק שספארי, חצייה, המון דברים, קיל, צריך להגיד, לפעמים הם עוצמתיים בצורה שנשארת לא שבועות, אני חושב שחצייה בטיול האחרון לא עושה, שחזרתי מהחצייה, אנשים דיברו על זה גם שנתיים לאחר מכן. זה משהו עוצמתי מאוד, אבל בסופו של דבר, בתוך הטבע המדהים הזה, יש גם אנשים, ופה אנחנו רואים קבוצת נשים, מסעיות, שמובילות את העצים והעבודה והחיים הם לא פשוטים בכלל. עבודה קשה מאוד. האישה בחברה השבטית הזאת עובדת קשה מאוד, ולסחוב את המסע הזה, ואני מדבר איתכם שהם הולכים קילומטרים רבים, אם לא מעבר, כאשר המשקל העצום הזה, כמו שאתם רואים, על הראש מונח עם רצועות, ועל הגב כמובן, ופשוט שיירה אינסופית של נשים, שהולכות מהמקום שהם קששות העצים, עצים מיוחדים שהם חתכו לטובת זה, ועד הכפר הם הולכות פה להערכתי משהו כמו 10 קילומטר. קשה מאוד. החיים בכלל, ולכן בחרתי גם, אם אנחנו מדברים לצילום, הקרבה לאדם, כשאני לוקח מצלמה, גם כשאני מלמד, אני מסביר, המינימום פוקוס של ההדשה זה המינימום פוקוס שאני, המינימום שאני מתקרב לדמות, זאת אומרת, אני קרוב מאוד, אני רוצה את התחושה שאני נוגע ממש בדמות, וככה אני נוהג, ופה אנחנו רואים ממש שאני צמוד לאותה אישה מסעית, אבל אז אנחנו יכולים לחוש תקמתים, אנחנו יכולים ממש להרגיש את היד, יש את התחושה האמתית הזאת של, של הקרבה המקסימלית, לא מרחוק, מקרוב, הכי קרוב. והאינטימיות הזאת שנוצרת עם האדם ועם המצלמה מאפשרת לי שיח אחר, משהו שמאפשר, כמו שאתם רואים, ממש לגעת בהם. ופה אני חייב לומר מילה, בתוך העולם שלי, בתוך העולם שאנחנו לומדים גם בסדנאות הצילום, יש שחור לבן ויש צבע. יש דברים שמתאימים לצבע, יש דברים שמתאימים לשחור לבן. לפעמים חושבים רק שחור לבן, לפעמים חושבים צבע. ולכן בהרצאה מה שבחרתי זה להרבב למעשה, בין הצבע לשחור לבן, כל אחד מציג שפה אחרת, כל אחד מציג עוצמה אחרת. ושוב, העוצמה העיקרית מבחינתי זה להתקרב לאדם, קרוב ככל שניתן. ופה נוצר עוד דבר שהוא מאוד חשוב, ככל שמערכת היחסים שלנו שנוצרת עם, עם המקומיים, או בכלל במקום מסוים שאנחנו בוחרים על הגלובוס להגיע ולצלם, ברגע שאנחנו מפתחים שיח, שהוא שיח של תקשורת, כי מצלמה היא כלי תקשורת, אנחנו יכולים להגיע לקרבה יותר גדולה, לאינטימיות יותר גדולה, אנחנו יכולים להעצים את התמונה שלנו. פה אנחנו, איזה ריקוד, אי אפשר להתעלם במסעים, ופה בחרתי, לפעמים אנחנו נכנסים בתוך המנייתה, שהיא למעשה הכפר המסעי, אנחנו נכנסים לאירוח בתוך הבתים, ופה אני רוצה לספר משהו קצת עם חיוך לגבי הבחור שיושב, נכנסנו הביתה, אליו הביתה, והוא אמר לנו באנגלית מדהימה, אוקספורדית. הוא אמר שאפשר לשאול אותו כל דבר, והוא יספר לנו על הנכנסים, אנחנו נכנסים זוגות. אני הייתי עשרות פעמים, אני חושב, ההרפתקה הראשונה שלי עם אפריקה התחילה ב-1986, הרבה מאוד שנים אני באפריקה, ותמיד המסעים היו בשבילי חוויה, וזכיתי לראות הרבה דברים, אבל את האירוע שקרה באוהל הזה, במבנה הזה, אני חייב לספר. עכשיו, נהוג שמסעי אחרי טקס הבגרות יכול להיות עם נשים גם של אחרים, לא בזמן שהם נמצאים, ומקובל, לא ניכנס לכל ההסבר, אני אקצר אותו ממש לכותרות, ומקובל שהוא נכנס לאוהל, הוא תוקע תחנית בכניסה, כך שלסמן שיש מישהו בתוך המבנה, זה לא אוהל, שוב טעות שלי. בסופו של דבר, שנגמר כל השיחה, אמרתי לו, יש לי שאלה אחת שמטרידה אותי כבר 30 ומשהו שנה, אני רוצה לשאול את זה. ואז הוא אמר לי, אתה יכול לשאול כל דבר. ואז אמרתי לו, אני רוצה רק שתגיד לי שאתה חוזר ממסע צייד, אתה חוזר עם מהאחו, עם הפרות, אתה בא להיכנס הביתה ומוצא חנית תקועה בכניסה. מה אתה מרגיש? ואז הוא עונה לי תשובה אדירה. הוא אמר לי, האנגלית שלי לא מספיק טובה. וזה אמר לי בחור שהיא אנגלית אוקספורדית מדהימה. אבל בוא נדלג לשבט אחר, וקודם כל שנבין שרגשות ודברים שקורים, בסופו של דבר אנחנו בני אדם. גם אם גדלנו בתרבויות שונות, בחברות השונה, בחינוך אחר, איפשהו יש לנו קודם שדומים, אנחנו כולנו בני אנוש. ופה אנחנו הולכים לשבט שהוא אחד השבטים המיוחדים שאנחנו נוהגים לבקר בהם בעולם אחר. הפעם דרך אגב לא ביקרנו בשבטים, כי בגלל הקורונה אנחנו לא לוקחים סיכונים מיותרים, 100% טבע וחיות. והדסבה, שהם שבט מרתק, לובשים, שימו לב, במקרה הזה הם צדו בבונים, ולכן חלק מהלבוש שלהם בבונים. אבל אני רוצה לספר על הבחור הזה, שיצא לי להגיע שנה אחרי שנה ויותר אפילו, ולפגוש אותו, ואז לראות את השינוי שלו. פגשתי אותו במשפחה אחת, ואז מה שקרה לאותה משפחה, כנראה שהצייד הראשי נפטר,
והם לא ידעו לצוטו, והם הגיעו כמעט לידי רעב. ואז הבחור עבר למשפחה אחרת כדי ללמוד את רזי הציד, וכדי לעזור למשפחתו. ופה אני פוגש אותו, ואני חושב ששפת הגוף שלו והמבט שלו מספרים בדיוק מה עובר עליו. והבחור למד דרך אגב, כי אחר כך פגשתי אותו שוב, בכפר שלו כבר, המקורי שהוא חזר אליו, הוא הפך לאחד הציידים הטובים שהיו. וזה מדהים לראות, וזה מרתק שאנחנו מלווים אותם. פה אנחנו יוצאים תמיד יחד איתם לציד, קצת קשה לצלמים, צריכים לרוץ מהר מהר, כי הם הולכים מהר, יש לו גרזן שנועד בדרך כלל לדבש, יש לו את החץ וקשת, והמצחיק הוא שכשהם יושבים בצד מתכננים, ותפע אני רוצה לדבר על הבחור השמאלי ביותר שרואים פה בתמונה, אנחנו יושבים איתם, זה הבחור. דרך אגב, אפשר לראות על החץ שיש לו חתיכה של טירס, וזה נועד כדי שהחץ לא כולו ייכנס לתוך הבעל חיים, למעשה רק חלק ממנו. ואנשים בקבוצה אמרו לי, או, זה שואל לקבוצה, זה ילד שהוא לא יודע כלום. אבל בסופו של דבר, הילד הקטן הזה, תוך דקות, צד ארבעה ציפורים, הם אוכלים הכל. ואז קצת, אני חושב, אותם סקפטים הבינו שאנחנו בחיים האמיתיים ואנחנו לא בשואו. בסופו של דבר, שמגיעים לרגע שיש את הציד, הם מדליקים את המדורה, פה בשטח ממש הדליקו את המדורה, על העץ לא רחוק מהמקום שהם גרו בו, שהוא לא נרחיב לגמרי על השבט המרתק הזה, מדליקים את זה על ידי שפשוף של עץ, למעשה חתיכת עץ באבן, כמו בימי קדם, אין מצית, איך אני אומר, בכיס היה למישהו מצית לשעת חירום, אבל לא צריך לדאוג, זה היה בחיוך מה שאמרתי עכשיו. הם מדליקים את האש, מתכנסים כולם ביחד, מבהירים את האש, ובסופו של דבר שמים את מה שהם צדו על האש. דרך אגב, במקרה הזה שהם צדו ציפורים, אז הם כמובן מכבדים, בכל זאת אוכלים ביחד, אז לכבד זה אומר לתת המוח לטעום, כי זה החלק הכי טעים. מודה, סירבתי. אני מעדיף לצלם במקרה הזה. לא רק אני, כמובן, הקבוצת הצילום שבכלל, גם המבט על אנשים, אנשים זה החלק המרתק בתוך השבט הזה, ושוב, זו הרצאה קצרה מלספר את חיי השבט, אבל החלק הנשי הוא חלק שהוא קשה מאוד של ההבנה איפה מעמד האישה בתוך השבטים האלו ובכלל. אנחנו עוברים הרבה במסעות האלו, ושוב, הקרבה, המבט הישיר הזה, כמו שאנחנו רואים בתמונה, וגם הוא לבוש בחלקי בבון שהוא צד, הם צדים גם בבונים, הם צדים לנעשה כמעט כל דבר, הם חיים בשולי השמורה, אסור להם לצוד בתוך השמורה. שבט קטן, אם אני לא טועה, הוא היום לא מגיע אפילו ל-800 פרטים. אבל כשאנחנו מדברים על טנזניה, אפשר לא להזכיר את זנזיבר, שלמעשה התאחדה למדינה אחת, טנזניה, וזנזיבר זה עוד מקום שאנחנו לא רק נופש, אני חושב שהוא גם לצלמים מקום מרתק, השמיים שם, הנופים, הסירות, סגנון שקיים בקניה ובזנזיבר, לא קיים בהרבה מקומות בעולם, סגנון מסוים של מפרשים, הנופים מדהימים, כל צבעי הטורקיז כמעט האפשריים, כאן אנחנו רואים את המבנה של הסירה כדי שלא תתהפך, אז כמו קטמרן מי שמכיר, ולמעשה בתוך החוף הזה הוא משמש אותם אין לדייג ואין לאיסוף של הצות, וזה בערך תמונה שתסביר פחות או יותר מה זה צבעי הטורקיז הזה, זה כל הגוונים, זה פשוט, זה תמונה של המים, נטו. לא צריך להתערף פה יותר מדי, הטבע הוא כל כך חזק, כל כך מרשים, שאני חושב שהוא עושה את העבודה לעצמו. אבל אם אנחנו כבר בחוף הים, אז הרבה פעמים יש משחקי כדורגל. אז אין כיף יותר גדול מלצלם את החוף הלבן הזה, כמובן עם שרידי האצות, הסירות ברקע, במשחק סוער מאוד של כדורגל על הרקע החוף הפסטורלי הזה. אני יודע שבזנזיבר הרבה אנשים אומרים שלא ניתן לצלם. אני חוזר לאותו משפט שאמרתי בהתחלה, הכל נושא של תקשורת. ככל שהתקשורת היא הטובה יותר, קל יותר קל לצלם. כשאתה מגיע למקום טוב עם אנשים, אתה יכול לפתח את הצילום למקום הרבה יותר טוב מבחינתך. ואחד התמונות האהובות עליי מזנזיבר, זה הרגע שהילדה מסתכלת על אחיה ואבא שיוצאים לדייג לקראת ערב, יש פה למעשה את כל הסיפור מבחינתי, מדוע זנזיבר בעיניי, סליחה, אחד המקומות המרגשים יותר שקיימים. אבל בזנזיבר מתרחש עוד דבר, מטורף. הנמל, בחמש בבוקר, לפני אור ראשון, מגיעים כל סירות הדייג, ומתחילים למכור את הדגים שהם דקו במשך הלילה. השיטה שאנחנו נראה עכשיו היא מטורפת. הסירות מלאות בסוחרים, ואותם הדרך להעביר את הדגים מהסירות לחוף, זה על ידי אותם אנשים שאתם רואים במים
שפשוט שוחים עם הדלעים, את הדלעים מאמיסים להם את הכסף. נותנים להם בפה, כמו שאתם מסתכלים, הוא מחזיק בפה את הכסף, וככה הוא שוחה חזרה לחוף, וככה הם מבצעים את העברות. בסופו של דבר, אתם רואים, עם דלעים מלאים בדגים, הם שוחים הלוך חזור, הלוך חזור, בשיטות ש... אני אומר, גם מה שאנחנו ראינו בשבטים אחרים, זה שיטות של מוכרות מפעם, כמה פעם, באמת ההיסטוריה הרחוקה שלנו, וככה הם יוצאים כל הזמן, ואני באותו בוקר פשוט נכנס יחד איתם לים, אתם לא יכול, אי אפשר פשוט לעמוד בחוץ, לחוות את הרגע הזה שהם חוזרים לתוך הים עם הדלעים עמוסים, ובסופו של דבר הם מעבירים אותם לנשים, שאנשים יושבות, ממיינות את הסוגים, ממיינות את הגדלים, ואז כמובן זה יוצא למחירה. ושוב, שימו לב, תמיד, קרוב, הכי קרוב שניתן. והעוצמה של הצילום תמיד ייגזר מהמיקום והצורה שאתה צילמת. אבל אם כבר צילום, חייבים גם תמיד לחייך, צילום זה לא דבר תמיד נורא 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 קשה, הוא לפעמים גם יכול להיות עם הרבה חיוך וטוב, ובמקרה הזה בגוטמלה, כן, אנחנו מדלגים ממקום למקום בעולם, וזה הרעיון של ההרצאה, פשוט מכיף לכיף לכיף. ובגוטמלה, אמרתי לו שזה מזכיר לי את המסגרת של ה-National Geographic, אז הוא אמר, אין בעיה, בוא תצלם דרך, אז זה יצא מאוד מאוד חביב הרגע הזה, וגוטמלה זה מקום עשיר מאוד בצבע, עשיר מאוד בצורות, באנשים, כן, המגרש כדורסל הזה משמש בדרך כלל בבקרים לשוק אומי אדם, המון צבע מרשים, ושוב, הנקודת עניין, אני יושב איתם, אנחנו אני בקבוצה, יושבים ביחד, אנחנו חלק ממה שאנחנו מצלמים, אנחנו כמעט חלק מהמוכרים, ואז אנחנו יכולים להגיע ולצלם ולראות נקודת מבט שונה ממטייל, או מאדם שמגיע לרכוש את הדברים, וכך שמדברים על זוויות צילום, אז לפעמים מלמעלה כלפי מטה, לפעמים מהצדדים, וזה אחד הדברים המרתקים, אנחנו דינמיים, אנחנו כל הזמן מנסים למצוא את המקום שלנו, את הדרך שלנו, בעיקר, אם תמיד אני אומר, זה עולם אחר, צילום אחר. והרעיון הוא פשוט לצלם שונה. לא לצלם תמיד את אותו דבר שנשקף ומובן מכל התמונות, תנסה להיות במקום אחר, תנסה ליצור בעזרת המצלמה שלך דו שיח אחר, ושוב, זה לא משנה אם אני באפריקה, זה לא משנה אם אני בגוטמלה. כשאני נמצא עם אנשים, אני הכי קרוב אליהם שאפשר. דרך אגב, לא רק במצלמה, גם בלב. ואני חושב שזה מה שגורם לכך, שאפשר ליצור תמונות טיפה שונות, ואחד הדברים האהובים עליי, מי שמכיר אותי בקרוב איזה, יש בגלריה בנתניה שנפתח את הארוחה לנושא של כביסה, אז אני תמיד רץ לחפש איפה מחפשים, ופה על שפת האגם אתם רואים את הקופסות, או במקום אחר שנשקף ככה, שמפליגים, ואין מה לעשות, כביסה בעיניי היא סמל, אנחנו לא נרחיב, זה סיפור שנמשך אצלי כבר 35 שנה, צילום של כביסה בכל רחבי העולם. ואנחנו קפצנו בגוטמלה, מרכז אמריקה, ואנחנו קופצים כמעט לצד השני של העולם, ונוחתים במיינימר, בורמה. בוקר של זריחה בנופים המדהימים של מיינימר, גם לשם סדנאות הצילום שלנו יוצאות, כרגע עיכבתי אותם קצת, אני מודה, עד שלא ברור לי ברמה האישית, שהסיפור של טבח עם שם לא מסתיים, אני לא דורך במיינימר. חשוב לי גם ברמה האישית לשמור על איזשהו אתיקה של ערכים וערכים, אבל מאותם סיורים בזמנו שעוד היה שלטון הקודם שלכאורה היה יותר רע, אבל לא ביצע טבח עם, לפחות כידוע, והנופים של מיינימר הם אדירים, ופה שאנחנו מסתכלים על ארץ המקדשים, המבט שלנו הוא גם נורא מעניין, כי אנחנו יכולים לעלות על כל מיני מקדשים ולצלם מלמעלה ולמטה ושעות אחר הצהריים, שחוזרים עם הבהמות והעגלות המסורתיות, ועליהם אולי תמונה אפשר לראות, וכשמאושרים, כולם מאושרים, אז גם אותם נזירים על הגשר המפורסם, בסופו של דבר רוצים להראות לי שטוב להם. אני חושב ששפת הגוף, הידיים הפרוסות מספרות כמה טוב, ונזירים כמובן בורמה אין ספור של מקדשים ונזירים וגלימות וצבע, ובסופו של דבר חגיגה שלמה. אי אפשר מבחינתי לדבר על מדינה בלי לדבר גם על הצורך קיום שלהם, במקרה הזה החקלאות, ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו יוצאים לשדות החקלאים, יחד עם החקלאים, עם העבודה שלהם, עם הדברים שקורים שם במקום,
ובמקרה הזה אנחנו מביאים אותם אחר הצהריים שהם מסיימים, העגלות המפורסמות עם השברים, כן, כולם מגיעים לאסוף את מה שנשאר בשדות ולהמשיך בדרך הביתה, הצד אחד אנחנו מקבלים אותם, ובצד השני אנחנו נפרדים מהם שהם יוצאים לעבר הבתים בסוף יום העבודה. כמובן הדמויות, כמו שאנחנו רואים, הדמות, אחת התמונות האהובות עליי, מודה שגם תמונה שנמכרה הרבה בחול. למעשה מה שאנחנו רואים זה אדם שמחזיק את כלי השקיה שלו, אם תסתכלו טוב תראו למעשה שזה כלי השקיה, אבל השפה והכובע והדרך שהוא עומד והצל שהוא מציל וכדומה, הופכים את הצילום לקצת קומניסטי, קצת נוגע בדברים שקשורים בקומניזם, לפחות בפרסומת שהייתה, ועם זה אני פחות או יותר מתכתב עם הצילום שיצרתי. שוב, אנחנו לא יכולים לדבר על מיינימר בלי להזכיר את הדייגים המפורסמים, חייבים לעצור פה ולהגיד את האמת. הדייגים האלו עושים שואו, זה בסדר, אבל הם מדמים למעשה טכניקה של דייג קדום, הם לא דגים כבר כל כך היום, אולי פה ושם בשוליים, הדגה היום נעשית בדרך אחרת לגמרי, אבל אנחנו צלמים וצריכים להיות כנים ולהגיד גם מתי אנחנו משתעשעים בצילום, מתי אנחנו נהנים מהצילום ומתי אנחנו מצלמים משהו שלמעשה קצת משחזרים אותו לצורכנו. שוב, כשאנחנו מסתובבים בכל מקום, גם במקרה הזה אפילו שמנקים את המקום ששומרים את התרנגולות, זה עושה הרבה אור מרשים, אבל בוא נהיה כנים, אני בלול תרנגולות בסופו של דבר. והתמונת סיום שאני מאוד אוהב, מיינימר, אותו ילד ככה שמשתעשע בבריכה, וזה מבחינתי תמונת סיום, כאשר אני מדלג למקום אחר לגמרי. מהחום של מיינימר לכפור של סיביר. אנחנו נוחתים עכשיו בסיביר, נחתנו עכשיו בדרך לימת בייקל, שאנחנו כבר מוצאים שם שנה השלישית, את הסדנת צילום, אחד המקומות המופלאים שאני מכיר על כדור הארץ, ואני אספר תוך כדי שאנחנו מדברים בתמונות, אז בהתחלה בדרך לבייקל או טכניקות, אחד הדברים שאני מלמד במסגרת הסדנאות, זה טכניקות שונות בצילום, אפשר לאייר, אפשר להתכתב עם הדפוס הקדום, אפשר עם הצד הגרפי של הצילום, וכמובן עדר של סוסים שפשוט השלג הלבן, הכל צח, ואנחנו נוחתים בבייקל ונשארים שם 5 ימים מלאים, אפילו 6, בימת בייקל, ימת המים הגדולה בעולם, ימת המים המתוקים, נמצאת בסיביר, בחלק הדרומי של סיביר, לכיוון הגבול עם מונגוליה. בחורף אנחנו באים לשם בפברואר, באמצע פברואר, שכביש הקרח נפתח, זאת אומרת שהכביש הרשמי מותר לנסוע לקרח. הקרח שאתם רואים עכשיו בתמונה, אם תסתכלו על הפלטון מתחת, זה נראה שבור, אבל בואו נסביר אותו, הוא למעשה מטר עומק קרח, נטו. עכשיו, הקרח נוצר בשכבות, שכבות, שכבות, נשבר ועוד פעם שכבות, נשבר ועוד פעם שכבות. זה תהליך של לוקח זמן למעשה עד שהוא כופה לתצורתו הסופית באמצע פברואר לערך, ואז ניתן לנסוע באופן חופשי על הקרח לכל מקום, עדיין צריך להיזהר, עדיין נדבר על זה, אבל זו חוויה עוצמתית, להיות במקום שהעולם פשוט קפה. אין לי דרך אחר לומר, אני אמרתי, אני בתקופת הדינוזאורים או משהו כזה. אתה מסתכל על הערים, אתה מסתכל על הכל, הכל כפו. הטמפרטורה הממוצעת, דרך אגב, לא להיבהל במנה, היא בסביבות מינוס 25, אולי מינוס 30, זה נדיר. בדרך כלל מינוס 25, הייתי כבר גם פחות מזה, לבוש טוב, הכנה טובה, והכל עובד מצוין, באמת. הפחד מקור זה נובע אולי מהיותנו באזור חם, חם מאוד אם נסתכל לימים האחרונים, אבל בסופו של דבר, עם לבוש טוב, אין שום בעיה. אין שום בעיה להסתובב בשדר, וזה מבט על קצת, להבין, הערים קפואים, הימה, כל מה שאתם רואים למטה זה למעשה הימה שקפאה, ונראה אותה באות הצורה, למעשה משטח עצום, עצום, אנחנו מדברים, שמהחלק הדרומי עד החלק הצפוני, זה יותר מיום נסיעה על קרח, ואתה לא מגיע לקצה. כשזה, אנחנו נמצאים בקטע מאוד קטן, בחרתי את התמונה הזו בשביל משהו שהתחיל לראות בשנים האחרונות, אני מאוד אוהב לעשות צילומי חורף, ונדבר גם מההמשך, אני מסתובב הרבה מקומות בחורף, ואחד הדברים שמאוד אופנתי בזמן האחרון זה שצילומי חתן קלה, בקרח, אז אנחנו קבוצת צילום, מה לא נצלם מה שנקרא, אז הצטרפנו לצלם המקומי וצילמנו זוג, שלמעשה גם סיפור נורא נחמד, כי הם למעשה משחזרים את צילומי החתונה, כי הצלם שצילם את הצילומים המקורית, זה לא ממש יצא טוב, הם לקחו צלם אחר, באו אחרי חצי שנה,
עשית את הצילומים מחדש, ואנחנו קצת הרווחנו שואו של מישהי בסמלה אדומה משתעשעת עם הצלם חתונות שלה, אז יש לנו גם צילומי חתן קלה. ככה זה נראה פחות או יותר שאנחנו יוצאים, לא פחות או יותר, אלא בדיוק, למה פחות או יותר, בוקר מוקדם, לבוש טוב, כאן הנגוס כמובן, המעיל, כולם הכי אוהבים אותו שם, עושה את העבודה, אבל לא רק הוא, מגפיים טובות, הכל עובד טוב, מתיישבים בבוקר, פשוט מחכים לאור ראשון כדי לצלם, כולנו חצובות, אבל אני יכול לספר שבאים לא מעט אנשים גם עם אייפון, וגם עם טלפון ועם מצלמה פשוטה, כי החוויה היא לא קשורה רק לצילום, עדיין לפגוש את העולם בצורה כמו שמופיע בימת בעיקל, אין מקום דומה לו בעולם, ממש במילים האלו. ולכן אנשים, אנחנו רואים את משטחי הקרח האינסופיים, ובאחד הפינות באגם שאנחנו מקפידים להגיע לשם תמיד, יש לנו המון בועות מתן, שזה בועות שמשתחררות על ידי רקב של צומח, בעלי חיים וכדומה, לא הכי טוב לאוזון, הבועות האלו, אבל הן מצטלמות מדהים, אז זה יותר חשוב לנו כצלמים, והן למעשה קופאות, כי התהליך כפייה הרי לא אחיד, אז כל פעם עולות בועות, וכל פעם הן קופאות במקום אחר, ואם אנחנו מציצים עם המצלמה לתוך הקרח, אנחנו פשוט סוללים עם הבועות כלפי מטה, ויש לנו שני סוגי בועות, יש את הגבולות, שזה המתן, ויש לנו את הפסים האלו, שזה גם תופעה של כפייה שנוצרת בעקבות העלייה של הגזים מהחלק התחתון של המים, ושוב, העומק פה קרוב למטר. אני לא יכול לדייק על 80-90, אבל הוא בדרך כלל בסביבות המטר עומק, וככה זה נראה הנופים עם הבועות מתן בכל מקום. במקומות שאנחנו חוששים, אתם רואים, אנחנו מוציאים למעשה מוט מחודד מאוד, ואנחנו פשוט מקים היטב על הקרח לבדוק שהוא עמיד. במידה ושומעים צליל הכי קטן, וכולם מנוסים פה, והחבר'ה המקומיים, זה עבודתם, והם סופר מקצועיים. אנחנו החלטנו, נגיד, במקרה הזה, זה היה קצת קרקושים לא נעימים, לא לוקחים צ'אנסים. נסענו לדרך אחרת, למקום אחר, אתה לא מסתכן. אני יכול לספר שהם מאמינים באזור הזה, שמניזם, הכהן השנה של השמן הגדול, מה שנקרא, החליט בסוף העונה שהוא שמן והוא יכול הכל, אז הוא לקח אוטו ונסע דרך כביש הקרח בזמן שכבר לא כל כך נוסעים. הכפייה לא הייתה עצומה השנה, ומה שקרה למזל כולם, הוא החליט שהוא לא לוקח על כביש הקרח נוסעים, הוא ייסע לבד, זה יהיה בסדר, אז הוא לא הגיע. הוא פשוט נעלם עם המכונית בתוך האגם, אז צריך יותר להשקיע בטקסים השמנים. בכל אופן, ככה זה נראה, אנחנו יוצאים מאור ראשון, קר מאוד, אבל צבעי הזריחה, הצבעים שמתקבלים בשעות הבוקר, הם כל כך עוצמתיים, כל כך גדולים, ואנחנו רואים פה את אחת האלופות של רוסיה בהחלקה על קרח, פרופסורית צעירה באוניברסיטה, שעוד באה עם הסטודנטים, יש להם קרח כמה שהם רוצים, משטח קרח אינסופי, והם פשוט חגגו שם על הקרח. דרך אגב, הסירות שעולות, בתקופת החורף על האדמה, כמו שאתם רואים, הם מגיעים מהר מאוד למצב כפייה, הכל, הכל כופה לגמרי. חוץ מהחדרים שלנו במלון, יש לנו מלון מקסים שם. ושוב, להראות, זה המכוניות הרוסיות שנוסעות, זה המכוניות למעשה הרשמיות שמרושות, 4x4, וכך להראות איך הם גוררים, נגיד, את המבנים, פשוט מחלקה, החלקה של הקרח, המכונית נוסעת, והכל טס ותיירת, זו תמונה קצת קדומה, כי היא תיירת סינית, שלבשה לי כמו כיפה אדומה, אמרתי, אי אפשר להתעלם ממנה בתמונה. ונסיים על רקע הסוסים המאוד ידועים של סיביר, שפתחנו מסוסים, והפעם זה סוסים בצבע, לא בשחור לבן, על רקע היערות העטופים בשלג. ואנחנו מדלגים לצרפת, אחת הסדנאות שאנחנו עושים מסע צילום, צרפת, ספרד צרפת, זה סדנה מטורפת, שהשנה לצערנו לא יכלנו לבצע, מסיבות הידועות לכולם. בסופו של דבר, סדנה שמסתובבת סביב נשרים ולפתום הפסטיבל, ושברי בר, והסוסים המפורסמים, ופה למעשה מה שאנחנו רואים זה אותם סוסים שאנחנו מצלמים, סוסי פרא, זה סוסים כמעט היחידים, הדרים הגדולים בעולם, שהם עדיין חיי בר, כן, הם לא כולם מעולפים, הרוב המוחלט לא מעולף, ולמעשה את הסוסים האלו רצים אלינו בתוך הביצות של הקמרה, הם רצים אלינו בחוץ, והחוויה שלנו זה פשוט לצלם אותם בסגנונות שונות, בפנינג, מה שנקרא צילום, תוך כדי שאני עוקב אחרי הנושא שלי, במריחות, בצבעים, המון המון טכניקות שיכולים להיווצר,
בתוך הצילום הזה, וממנו ניתן לגזור הרבה מאוד דברים מרתקים. אבל כדי לדבר כבר, אז יש לנו גם אפילו שמורה פרטית, שנפתחת רק בשבילנו, שמורת סיפורים. ושם זה דבר שצלמים ישראלים מדהמים, כי לא צריך חדשה ארוכת מוקד. בשביל לצלם פלמינגו שם, יש לי תמונות מהאייפון. ובשביל לצלם כינון של ענפות, אתה פשוט עומד לידם. וזאת חוויה אחרת לגמרי, בייחוד שאנחנו באים לשם לבד, השמורה נפתחת רק בשבילנו, ופה אנחנו רואים פלמינגו ככה על רקע צל, לכן הוא שחור, וגם אפשר פלמינגו בשחור לבן, כי הצורה הגרפית של הפלמינגו היא מרתקת. גם אפשר להפוך אותו לסוג של ציור את הצילום. זה בערך אותם צילומים מתוך האירוע, רצים עם סוסים, הרוכבים, אלו מובילי העדר, מה שנקרא בצרפת, הם חלק מאיתנו. רק שתבינו, אנחנו שוכרים צוות ענק בשבילנו. אנחנו שוכרים משהו בסביבות צוות של 18 איש שעובד סביב הנושא של השברים והסוסים וכדומה, כך שזו חוויה אדירה שהכל סובבת סביב צילומי הסוסים והשברי הבר של הקמרש, וצילומי השברים זה תמיד חוויה, אני לא יודע כמה מכם עמדו, ששור בר אדיר רץ לכם לתוך הפרצוף, לא פשוט, לא פשוט. הרבה אומץ, אבל הדרך הכי טובה להתחבא אחרי המצלמה. ואנחנו קופצים למקום, האמת היא לא רחוק נורא מצרפת, אני לארץ אחד שיש לי סיורים שאנחנו עושים גם בקיץ וגם בחורף, וזה למעשה המקום היחידי שאני נמצא פה גם בקיץ וגם בחורף, אני לא יודע אם מישהו מזהה, אבל הנופים לפעמים מזכירים לי כאילו אני נמצא על כדור לכת אחר. וזה המקום של איסלנד, שהיא אחד המקומות המרגשים על כדור הארץ, עוצמתי, לא שאני מוריד בעוצמת משהו אחר, אבל תמיד שואלים אותי מה הכי, אין הכי, לא קיים הכי. כל דבר יש לו את האיכות שלו, את הדבר המיוחד שלו, אין דבר הכי הכי. ולכן הנופים של איסלנד, כמו שאנחנו רואים את זה, הם נופים שנותנים תחושה שאנחנו על כדור אחר, אבל לפעמים גם צומח, ואנחנו מדברים שאנחנו, במקרה הזה אני בתחילת האביב, מה שנקרא, הפריחה בשיאה באיסלנד, ואנחנו, המפלים יפהפיים, כמו שאנחנו אוהבים לצלם אותם, הם תמיד מרשימים, אבל אני רוצה דווקא למקום החזק יותר בעיניי של איסלנד, וזה החורף שם. ופה אנחנו רואים תמונה של חורף באיסלנד, זה כאילו מישהו צייר את הנוף, וכל הנוף הופך למשהו עוצמתי אחר לגמרי. לא פשוט, ואני יכול להפתיע אתכם, שלטעמי מאיסלנד לפעמים בחורף הרבה יותר קשה מאשר בסיביר במינוס 30 ויותר. והעוצמה מצד השני, של הימי חורף שם, של ארץ קפואה עדיין, כמו שאנחנו רואים אותה, ואני רציתי בכוונה, אני מראה את התמונה הזאת, רוח נוראית באיסלנד בחורף. ולכן בדרך כלל שלובשים לבוש טוב, נגיד בסיביר, לא קר, לא קר. אבל באיסלנד, טמפרטורה אולי תפתיע אתכם, ביום הכי קיצוני יורדת למינוס 8. זה לא נחשב קר. אבל מצד שני, הרוח יכולה להגיע ל-100 קמ"ש. וזה גורם לקור לכאוב. אז בימים כאלו אנחנו מתפקדים, אין הרבה ימים כאלו, אבל פה דוגמה של מה קורה ביום, אבל לרדת לחוף הים, כמה מכם ירדו לחוף הים האוקיינוס יותר נכון, כאשר הוא יושב ויש לו נטיפי קרח מעל הראש, אז אני חושב שזה מבחינתי השיא, וזה היופי והעוצמה של איסלנד, כן, אני יושב על חוף הים, אני מסתכל על האוקיינוס, ודרך נטיפי הקרח שיורדים לי על הראש, כמובן תמיד יש אמיצים מאוד שגם בחורף צריכים להוריד בגדים ולהצטלם גיבורים מול המפל, וזה באחד המפלים הגדולים והפורסמים, עומד אותו בחור, ווואלה גם פה יש צילומי חתן קלה, וזה באמת נורא מקסים. כל מקום שאנחנו הולכים היום בעולם, אנחנו פוגשים בייחוד בחורף, ופה אנחנו רואים את החתן קלה, טוב, את הקלה, יותר מעניין אותי, אני מתנצל, את הקלה שעולה על המצוקים במקום עודד, די מסוכן, אבל מה לא נעשה בשביל תמונה טובה על רקע המפל? יש יותר אמיצים ממנה. בשיא הקור, רוחות נוראיות, בחורה חמודה, לובשת בכלי כלולות, אני חייב, אמרתי, לא יכול להיות שהיא מסתובבת כך, כן? אנחנו היינו לבושים כמו דובים בקוטב, אבל מתחת לחלק התחתון היא לבשה מכנסיים חמות מאוד, היא מרחה על הגוף חומר כדי שלא יהיה לה קר מדי, והסתובבה בשביל לבצע צילומי חתן קלה, אני מודה שאני לא בטוח שאני הייתי מעז להתלבש כך ולהסתובב רק בשביל שבאלבום יהיו תמונות, אבל יש אנשים שאוהבים צילומים בדרך אחרת ממני. אני רק מצלם אותם. כמובן, איסלנד, ויקינגים, אז נורא אהבתי שהגיעה בחורה מקומית,
וביצעה לנו קצת סוג של שואו, כן, שמדמה את הוויקינגים. אבל זה הנוף. זה היופי של איסלנד בחורף, דברים שהם לפעמים נראים על גבול הקיץ', אני מודה, זה כבר לא, זה יפה מדי, אין לי דרך אחרת לומר, זה פשוט יפה מדי. ופה אני מודה שזה פשוט המרית המצלמה והכל נראה מרשים, כן, בלילה יש לנו את האזור הצפוני בעונה הזאת של החורף, כך שיום ולילה אנחנו מסתובבים במקומות מופלאים, במקרה הזה נכנסים לתוך מערת הקרח, שהיא מערה טבעית דרך אגב, היא לא מערה שנבנית, ושאתה פשוט מרים את המצלמה כלפי התקרה, זה כל מיני תצורות וכתמי אור שזורמים דרך הקרח ויוצרים תופעות מרהיבות. וזאת היא חוויה מטורפת, כן? אני פשוט, כל מה שאתם רואים פה, הרמתי את המצלמה למעלה על התקרה וצילמתי. והמראה הוא עוצמתי. אתם בתוך קרחון. זה לא קורה הרבה. מה שקרה שיש שם נהר, המים זורמים תמיד, הם לא קופים במקרים האלו, הם פשוט פותחים את השכבה הפנימית של הקרחון, ואנחנו למעשה מטיילים, ובתמונת הסערה החורפית הזאת נסיים באיסלנד, ונקפוץ נקפוץ לקוסטה ריקה, ממקום שהוא סוג של אי מאוד מיוחד, כולנו יודעים, אני מזנק עוד פעם ויורד למרכז אמריקה, לקוסטה ריקה עם יערות הגשם המופלאים, כן, שאנחנו יכולים לטייל מעליהם ומתחתם ובכל צורה מסוימת, ופה אני בוחר לפתוח דווקא בתמונות שאנחנו מעל, ואם אנחנו מעל, הדרך הכי טובה לעבור את יער הגשם ופשוט לרדת באומגה. ויש ביער הגשם אומגה מדהימה, אתם רואים שכולם מאושרים בה, ופשוט עוברים מצד לצד בצורת זיגזג, פשוט עוברים את היער ואז מסתכלים מגובה העצים וכדומה, כלפי מטה, ואתה פתאום נמצא על צמרת עץ שהגובה הוא עשרות מטרים. זו חוויה מטורפת בכלל. כמובן, הדברים המופלאים שכולנו אוהבים בקוסטה ריקה, ציפורים בחלקים האלו של כדור הארץ, או צבעונים, ופה הקוליברי, אותה ציפור מופלאה. שנעם, תנופת הכנף שלה מטורפת. אבל כדי להסביר קצת לגבי הצילום, שתבינו, זה נמצא בכל מקום שם. אז גם כשאתה הולך לפה, אני במקרה זה הבן, קרמל, אז יש להם, נותנים להם פשוט צוף, נותנים להם מים עם סוכר, זה לא צוף, ופשוט אפשר לעבוד לידם, כן, ולראות אותם כמה שאתם רוצים, אבל כמובן אנחנו בסופו של דבר שואפים, לא תוך כדי קפה להסתכל עליהם, שזה נחמד, אלא ללכת, לטבע עצמו, ופה הייתה הפתעה נורא מצחיקה, כי הציפור שאנחנו רואים זה קזל. קזל זה הציפור הלאומית של גואטמלה. בגואטמלה, זאת אומרת, דיברנו, כמעט לא רואים אותה. שזה נורא מצחיק, ציפור לאומית שלא נמצאת. איפה כן היא נמצאת? לא המון, אבל היא נמצאת דווקא בקוסטה ריקה, שגובלת, כן, בגואטמלה, ובקוסטה ריקה אפשר למצוא את הציפור הלאומית של גואטמלה, את הקזל, ציפור מדהימה. אפשר למצוא בגואטמלה, גם צריך לזכור, יש דברים ארסיים מאוד, אנחנו רואים את אחד הצפרדעים שהם הארסיים ביותר בעולם, צבעונית מרשימה, אולי גם מסגירה בזה שהיא ארסית מאוד, שוב אותו קוליברי, להבין, יש הרבה מאוד מינים, אין מין אחד, אנחנו פוגשים שם למעשה 14 מינים של קוליברי בצבעים שונים, באותה תוקן, שאין מה לעשות, המקור שלו זה ציור בפני עצמו, זה נראה כאילו מישהו ישב וצייר לו את המקור לכל אחד בנפרד, אבל זה הטבע, העוצמה והיופי והכוח של הדברים. באחד החיות, אתם יודעים, אני אספר לכם, שאלו אותי תמיד בטנזניה, שהייתי ממש עכשיו, שאלו איזה חיה אני הכי אוהב, ואני אמרתי את התנין. אני לא יודע להסביר, אבל התנינים, אולי בגלל שהם היצורים הקדומים ביותר שעדיין שרדו על כדור הארץ, אנחנו מדברים על תקופת הדינוזאורים, יש משהו עוצמה ביצור המיוחד הזה, ופה אני ממש קרוב, אני עם הדשה, אתם רואים, סגול המים, יש הרבה גשם, תבינו למה אני מספר את זה, הוא קופץ לי די קרוב, כי נתנו לו אוכל, אז הוא זינק לי לתוך ההדשה, אבל דבר אחד, בואו תראו את התמונה הבאה, כדי להבין את הגודל של תנין ענק, ואותו בחור בגואטמלה נותן לו פולקה, נותן לו חתיכת עוף לאכול, אני לא יודע מה זה בשביל היצור הגדול הזה, אבל יש משהו אחד מופלא, זה התנינים בקוסטה ריקה, הם התנינים היחידים בעולם, שניתן על ידי אנשים מסוימים, לא כל אחד, ניתן להכיל אותם. אפילו יש צלם, תת מימי, שצלל עם התנינים בקוסטה ריקה. המקום היחידי, במפרץ אחד, במקום אחד. למה? אף אחד לא יודע לתת הסבר, קצת קשה לשאול חיות כאלו קדומות, אבל שימו לב לעוצמה ולגודל העצום של דבר כזה, שאלתי את הבחור, תגיד לי, זה לא מסוכן? אז הוא אומר לי, בוא תסתכל, ואז יראה לי את החלק האחורי של הרגליים,
והיו שם נחשיכות של תנינים. אבל הוא הסביר שזה בדרך כלל תנינים צעירים, שעוד לא מכיר את הכללים ולא למד את הכללים, אז הם קצת נושכים. אוקיי, כל אחד מהתחביב שלו נאמר ככה. אבל אנחנו עוזבים את קוסטה ריקה וקופצים עוד פעם לכדור אחר, למקום אחר בכדור הארץ, ואנחנו נוחתים למעשה בהודו. אמרנו מסעות בכל העולם, ואנחנו קופצים למקום למקום בעולם. ותמיד בהודו אנחנו קבוצות צילום. אז איך אני לא אלך לצלם, אחד הצלמים שאני, לא יודע, אני כבר 12 שנה, אני חושב שאני מגיע לבקר אותו כל שנה לפחות, והוא משתמש במצלמה של הסבא, של האבא של סבא שלו. זאת אומרת, מצלמה מ-1890, משהו כזה, עברה שיפורים עם מצלמה שנראית לי קצת, אבל אנחנו מדברים על מצלמה ותיקה מאוד בעולם הצילום, והוא מצלם כאשר את התשליל, את הנגטיב הוא מבצע, בדלי שאתם מסתכלים אחריו, אם יש דלים בקבוק, הוא במקום מפתח ונותן את התמונות, והתמונות נראות בדיוק כמו שצילמו אתכם לפני 100 שנה. וזאת חוויה שאתם תמיד מצלם את קבוצת הצילום במצלמה כל כך עתיקה. ושוב, הצבע, הודו, אנחנו ברג'סטן, העיר הכחולה, הצבעים עזים מאוד, חזקים מאוד, זה הכל עוצמתי, ושוב אנחנו מזכיר את הדברים שאנחנו רואים, ואנחנו שוטטים בסמטאות שם, והיופי בעיר הכחולה הוא פשוט מדהים. מדהים, על אף שהיום לאט לאט עם השנים, זה כבר נחלש טיפה, אבל עדיין יש רובעים. בזמנו, אני קצת שיניתי את המסלולים עם השנים, בזמנו היינו מגיעים לפסטיבל הגמלים בפושקר, שיניתי את זה כי פסטיבל הגמלים קצת שינה את אורו, העולם השתנה וגם פסטיבל הגמלים השתנה, ולכן הפסקתי. ואנחנו רואים את תקופה של פעם, ותמיד כשאני צוחק, אני אוהב את זה, דיברנו על כביסה ואני תמיד מצלם כביסה, אז יש גם כביסה בסגנון הזה. אפשר להתווכח אם היה שווה לחפש את זה, אבל תלו את זה, ואין כמו תמונה טובה של כביסה. תחתונים במצב לא מי יודע מה, אבל כביסה זאת כביסה. ואנחנו חוזרים לרג'סטן, נשים עם לבוש מאוד מאוד צבעוני, כמובן חלקם מכוסות, חלקם לא, תלו אם הן נשואות או לא נשואות, יש הרבה כללים שזה לא המקום שנרחיב עליהם, אבל הכיף לצאת אל המדבר, וזה אחד הדברים המרתקים שאנחנו עושים בסרטנות הצילום, אנחנו פשוט נוסעים למדבר, למקומות רחוקים, מאיפה שהאטרקציות התיירותיות שהן מדהימות. אבל אנחנו רוצים גם לספוק את האווירה ואת החיים של חיי הכפר האמתיים, ובשביל זה פשוט אני נכנס לתוך המדבר, ושם אנחנו באמת יכולים להגיע למקומות שאפשר לספוג אווירה אחרת, חיים אחרים, פחות מורגלים גם בקבוצות תיירים, וזה גם משנה את השיח ביני לבינם. וכשדיברנו על הקרבה, אז כשהם אוכלים את ארוחת הבוקר, אני אוכל איתם, אני יושב איתם. ואז כשאני עם המצלמה ביד, אני יכול ממש להצמיד עצמי אליהם, ופה אנחנו, סליחה, את קפץ לאחור, ופה אנחנו, אני יושב, נכון, אני לא מאשן איתם, לא, בוא לא נגזים, אבל אני חלק מהם. ולהיות חלק מהם, שאתה יושב איתם, אתה יכול להגיע לעוצמה אחרת של תמונות. אתה כבר חלק מהקבוצה, נכון? אני עם מצלמה. אבל מהר מאוד היחס והתקשורת הופכת לשיח כזה שאני צמוד, כולם, דרך אגב, הם מעשנים הרבה מאוד בבוקר, מה שעוזר לנו להרגיע אותם במשך היום, אבל החוויה, לשבת ביחד, במעגל סגור, צפוף מאוד, אנחנו והם. בכל צלם מתחבר לאיזה חבורה, אנחנו לא הרבה צלמים, ואנחנו למעשה הופכים ויכולים להגיע לרמת צילום אחרת לגמרי, שונה לגמרי, מאות תייר שהגיע לפסטיבל הגמלים בפושקר או במקומות אחרים, כמו שאנחנו משוטטים. גם בבתי הספר, אני נוהג הרבה להיכנס לבתי הספר, להפגוש אותם, כמובן להעניק להם או לתרום להם מה שאנחנו יכולים, וזה פחות או יותר להראות איך הלימוד במקרה הזה במנדבה, עיר מאוד מיוחדת ברג'סטן, לומדים בתוך ארמונות של פעם, נטושים, אין קירות, אין ספסלים יותר מדי, יושבים על הרצפה, והלוחות, כמו שאתם רואים, זה המחברת. ואנחנו קופצים לחלק אחר בהודו, כן? אנחנו בהודו, ואנחנו כמובן מקדש הזהב של הסיקים, הם השומרים הסיקים המרשימים, עם ההורים שמביאים את הילדים שלהם לטבול, כן, המקום, אחד המקומות הקדושים ביותר, למה? אחד המקום הכי קדוש לסיקים בעולם. בתוך הודו יש לנו הרכב מאוד מאוד גדול של דברים, אנחנו ברג'סטן, בצפון, בדרום, בהימאליה, כל מסע צילום לאזורים אחרים, מפגשים אחרים, כמובן לפגוש את הודו. לפגוש את הודו בדרך הכי ישירה, ולכן אני קורא, ואנחנו אמורים לקרוא לזה צילום ישיר, אני והם. המצלמה
זה הדבר היחידי שמפריד בינינו, והמפגשים האלו עם כל הסוגים של התפילות והנשים והצורות, הכי קרוב שניתן. גם בתקסים, במקרה הזה אנחנו נכנסנו לטקס של לעלות ברמה של כהנים, עם השומרים, והזדמנות מבחינתנו להיחשף לדברים שבדרך כלל אנחנו קוראים עליהם בספרים. ופתאום אנחנו לוקחים את המצלמה ואנחנו יוצאים למסע ונפגשים איתנו. ואנחנו מדלגים מהודו, דרך אגב לאויב קצת, כי הם רבים בזמן האחרון, לסין. אז הכי נכון מבחינתי לפתוח את סין זה באותם נשים שמדגמנות לי פה, מאותם פארקים של יום ראשון, מי שמכיר, שנעשה שם ריקודים והמון המון פעילות, יום ראשון זה יום חג לפארקים, לאנשים ולצלמים. אז פה נשות סין קיבלו, לא רק אותי, אבל קיבלו אותנו ככה בעמידה יפה, וכמובן שאנחנו מדברים על סין, אי אפשר לא להזכיר בפרם אחד לפחות את הנושא של החומה הגדולה. דרך אגב, אני לא יודע כמה מכם היו בחומה הגדולה, אבל אם אתם מסתכלים על החומה הגדולה, וזה די מפתיע בצילום, גם אותי, היא פתאום ריקה. וזה לא קורה בדרך כלל, אבל לפעמים היא מזל טוב וזמן נכון ותזמון נכון, הם יכולים לעלות על החומה כמעט שאין אנשים, וזו חוויה אחרת לגמרי לפגוש אותה מאשר אתה פוגש אותה עם אלפי אנשים שמשוטטים בה. הדמויות כמובן, סין היא ארץ אחרת, כן, היום אנחנו היא בכותרות, לא הייתי אומר הכי מחמיאות, אבל אין ספק שמבחינתי סין, אחד השיאים, יש לי למעשה שלוש סדנאות שונות שאני יוצא לסין, ואם כבר מדברים על סין, אז מולדת הסלפי, כן, עם המקלות, אני מדבר, זה הדבר הכי נפוץ שם, זה הטלפון והמקל סלפי, ומסתובבים ממקום למקום עם הסלפי, אז אמרתי, אי אפשר לא לצלם את זה. אבל כמובן, אם מדברים על סין, אנחנו תמיד מדברים על הרפואה הסינית, אני יודע שבקורונה יש ויכוח, היא לא ממש עזרה, הרפואה המערבית כנראה במקרה הזה צריך אותה שאין ברירה, אבל כוסות רוח, אז גם פחיות, לכל הסוגים שמהם אפשר לעשות את אותה עבודה, ואין ספק שהתמונה הזאת בעיניי הייתה מדהימה באחד השווקים שיושב הבן אדם עם כל סוגי הפחיות, שפשוט על הגב, אין לי מושג עד היום מה זה עושה, אבל אומרים שזה עוזר. אז אם זה עוזר, אז הנה דוגמה איך זה אמור להיראות באמת. כן, מדגמנים לנו אותם דוגמניות סיניות בלבוש המסורתי, בצורות הרגילות, אבל גם עוד פעם, בסופו של דבר, אנחנו רוצים לפגוש לדבר האמיתי הזה, שתמיד אנחנו לכאורה מחפשים אותו, להגיע למקום הבלתי אמצעי, אני והם, אני לא תייר, אני חלק. ובמקרה הזה, שמכינים את הבוקר, בארוחת הבוקר, אז עם כל העדים וכל המטבח, ניכנס ולהיות חלק בתוך המטבח. הנופים בסין הם עוצמתיים. אנחנו מגיעים בעונה של קציר האורז, ואז אנחנו רואים את האלומות האלו שנוצרו פה בתוך השדות, עם האורז עדיין הוא, שעדיין לא נקצר. הנופים הם מטורפים. סין הוא עוצמתית. סין באמת, אני חושב שאחד המדינות מבחינת עוצמה של טבע ונוף, היא מרשימה בכל מושג שאני חושב עליו, ואנחנו אוהבים נורא לטפס ביונן וגבלין, אנחנו לאזור של הערים הצבעוניים, כמו שאתם רואים, הצבעים שם עזים ומרשימים, האדמה היא ממש אדומה, אדמה אדומה. ושוב, אנחנו חוזרים, אמרנו, ביונן, בגבלין, אותם טרסות אורז, שאנחנו מגיעים אליהם בעונות שונות, והן יפות בכמעט בכל עונה. וכל פעם הם פשוט אחרת, תמיד אומרים לי, אני רוצה עם מים ואני רוצה בלי מים, לכל עונה יש לה יופי ואת האסתטיקה שלה, ופה אתם רואים אותו דבר יחד עם הנשים המקומיות שיוצאות לקטוף בשדות, על רקע הטרסות האורז, גם כשזה ירוק, זה עדיין מדהים ומרשים, וכמובן אם מדברים על מקומות, לפעמים צריך לצאת גם ב-3-4 בבוקר, לטפס על הערים, יש מדרגות, זה לא נורא, ולהגיע למקומות שהנוף בהם מופלא, ואני אסיים כחות או יותר את סין, באחד המפרצים שאני תמיד, שאנחנו מפרסמים את הטיול, הוא הפתעה, כי אני לא מספר איפה הוא, אבל אחד המקומות המרתקים ביותר, וזה, הגעתי לשם, אני מודה בפעם הראשונה, המלצה של צלמים סינים שאני מאוד מעריך, אמרו לי, תיסע למקום הכי הכי שלנו בסין, מקום שבדרך כלל לא מגיעים אליו טיולים, או לאותו מפרץ קסום, אנחנו 3 ימים מבלים שם, בצילומים של, באמת, אני חושב שאין משהו דומה לזה. בסין, זה המקום שמשמר את התרבות הסינית, החקלאית, הדייג וכדומה בצורה הכי עתיקה שקיימת. ולכן זה עבורנו כצלמים, זאת חוויה, וכמובן אי אפשר לא לסיים עם אותם דייגים מפורסמים, שאנחנו מצלמים בבוקר ומצלמים בערב, ואני דרך אגב סוחר אותם, כן, הם באים בשבילנו, אז אני אוהב תמיד להזמין כמה ולא אחד, ופה על רקע המפרץ הקסום,
אנחנו ניפרד מסין ונדלג לבוצואנה. עוד פעם אפריקה, קצת דרום, לבוצואנה אני אספר אולי באותה הזדמנות, שבספטמבר אנחנו כבר יש לנו קבוצה, ואנחנו מתכננים לצאת, אם הכל לא יהיה שינויים של הרגע האחרון, אז השמיים נפתחים לבוצואנה במהלך חודש אוגוסט, ואנחנו בספטמבר נצא עם קבוצה לבוצואנה לשבועיים מטורפים, בארץ כמעט ריקה, עם טבע מטורף, עם בעלי חיים מדהימים, עם נופים אחרים לגמרי, זה לא טנזניה, זה באמת שונה, גם בעלי חיים שונים, עם האור, מול האור, פשוט חגיגה של צילום, וכמובן תמיד אני צוחק, אני מצלם את האריות, ובוצואנה גם כן פוגשים את האריות, כמו בטנזניה, אבל ממש בקרבה אינטימית, אז או שהוא צוחק, או שהוא מראה לי שהוא צחצח שיניים, אחד משני הכיוונים, אבל קורה משהו. והאריות שם, הבוגרים, הסחרים, הם מרשימים ביותר. מי שהתלבט איך נראה השיניים של אריה מבפנים, אז הוא יכול להסתכל טוב על התמונה, יש בו תקריב נפלא, הוא די שומר עליהם. אותו נמר שאתם רואים פה, זה נורא נחמד, אנחנו ישנים בשטח במעל, מאוד מושקע, עם מקלחת ושירותים, והכל שירותים ממש, בתוך העלים, אבל מצד אחד היה לנו... בשנה שעברה שלוש לוויות שכבו על עץ במרחק מאוד קצר מאחד האוהלים, אין מה לחשוש, הם לא יגיעו לעולם לשטח של המעל, אבל הם צמודים, ובצד מי שלא אהב את הלוויות, אז הלך לצד השני ופגש לנמר. אז יש סיבה טובה להישאר בתוך המעל שלנו ולא ללכת לטייל, כי חיות הטרף פשוט יחד איתנו. זאת חוויה, ללכת לישון בלילה, שאתה שומע את האריה שואג, אבל לא מרחוק, הוא שואג פה, ליד האוהל, זה הופך את החוויה לעוצמה שונה לגמרי. וכמובן, אם אנחנו בבוצואנה, אנחנו חייבים לסיים תמיד נפלי ויקטוריה מדהימים, מרשימים, עוצמתיים, כל מה שנגיד, אחד מהמפלים היותר מרשימים בעולם, לפעמים אנחנו, כמו שהייתי ביום פעם אחרונה, יום של קשתות, אתה פשוט הולך מקשת לקשת לקשת, אני לא יודע כמה כבר הספקנו לספור, כמה קשתות ראינו שם, אבל אנחנו לא רק בגובה, אנחנו גם עולים במסוק למעלה, וזה מבט ממסוק, על המפלים, בכל זאת קצת לקבל פרוספקטיבה של העוצמה המדהימה הזאת. ואני מדלג, רחוק רחוק, מהאזור של דרום אפריקה כמעט, ואני מפליג עד אלסקה. ומה שאנחנו רואים, אחד הפלגות, אנחנו באלסקה, אלסקה, בחרתי איזה ילד חמוד ככה, שאלסקה אלסקה, אבל צריך לישון צהריים, אבל הנופים של אלסקה, וזה מה שאני פותח בתמונה הזאת, אנחנו מגיעים בתחילת השלכת של אלסקה. השלכת של אלסקה שונה מכל שלכת שאתם מכירים בעולם. בצד אחד מתחיל טיפה חורף, אתם רואים את זה? אנחנו מדברים על תחילת ספטמבר. ממש ממש השבוע הראשון של ספטמבר זה כבר שלכת באלסקה, כי החורף מתחיל כבר בסוף ספטמבר. והנוף, כמו שאתם תראו, הוא פשוט תערובת של צבעים משגעת, כי הגובה בגלל הרוח וכדומה, הגובה של השיחים והעצים, אין שם עצים. זה הרוב שיחים, שצובעים את הנוף בכל מיני צבעים, כן, אני לא אוספתי פה סיטוריישן, לא אוספתי פה צבע, אבל ככה אנחנו רואים, מצד אחד הערים, מתחיל השלגים, מתחיל החורף, ומצד שני אנחנו פוגשים את הנוף, והנה אנחנו רואים בתקריב קצת, להבין, אנחנו מסתכלים על שטח עצום, כן, זה לא צמח אחד, זה משהו, שתי גבעות, ואתם פתאום קולטים הצבעים והשלכת שונים מכל מקום אחר בעולם, שוב, דומה קצת לרוסיה, למקומות שהם בסופו של דבר דומים, אבל אין לנו את המשטחים האלו. רק מי שנכנס למעמקי, מעמקי קמצ'טקה, בחלק הצפוני יותר, פוגש את מה שאנחנו פוגשים באלסקה, ואין מה לעשות, אני מעדיף את אלסקה, קמצ'טקה, גם בגלל הסיבה שבאלסקה יותר נוח לטייל, יותר מפנק, יותר קל. ובסופו של דבר, גם שפותחים את החלון במלון, זה הנוף באלסקה, כן, זה מצולם בכוונה, אמרתי, מצלם נוף בחלון, קראו לזה בתקופת הקרונה, אז הנה ככה נראה הנוף שאני פותח את הבוקר באלסקה. אנחנו טסים גם מעל השמורות, ופה יש לנו מבט נטיסה על אחד מאלוע קטן של הרגש, שיצר צבעים מטורפים. וכמובן, לאיפה אנחנו טסים? אנחנו טסים לפגוש את הדובים. דובים חומים עצומים, שאנחנו קוראים להם דובי גריזלי, אבל דוב חום ענק, פחות קוראים היום גריזלי, אבל אנחנו התרגלנו לקרוא בשם הזה. ולמעשה אנחנו פוגשים אותם באחד המקומות המדהימים שיש, הם מפלי ברוקס, בתוך שמורת קטמאי. אנחנו טסים לשם, נוחתים על האגם, כן, והדרך לטוס לשם, אי אפשר להגיע, אין דרכים. ופה אנחנו רואים דוב חום צעיר, שמנסה
לפתח את הטכניקות צייד שלו, לכל דוב יש טכניקה שונה דרך אגב. גם שאנחנו עומדים ליד המפלים, לפעמים יש 14 דובים לידינו, כל דוב מ-14 יש לו טכניקת צייד שונה, ובעקבות זה מיקום אחר. דרך אגב, הבוגרים שקצת מרחמים על הצעירים, הם תופסים את הדגים, נותנים ביס, בדרך כלל תכף נדבר איפה, וזה אותו דובה מפורסמת, שפשוט עומדת בקצה המפל, היא הכי חכמה מכולם, הדגים הרי הסלמון שהם עולים, מזנקים בנהר, כל מה שעליה לעשות, היא פותחת פה גדול, סוגרת אותו על הדג, לא צריך להתאמץ, וככה היא פשוט תופסת את הדגים שמזנקים במפל, אבל הם אוכלים בדרך כלל חלקים וזורקים, כי יש כל כך הרבה מזון, ושהם זורקים, הצעירים נזונים מהאוכל, אבל לא רק צעירים, כי יש לנו לפעמים הפתעה, לפעמים מגיע לנו פתאום דורס, נוחת ממש ליד הרגליים שלנו, בולד איגל במקרה הזה, ופשוט לוקח את השאריות, מי שרואה למה הוא הולך להחזיק, רואה כתמים בתוך המים, וזה הצבע של שרידים של הדגים שנזרקו על ידי הדובים, שלא בא להם להשקיע ולאכול את הכל. אז הטווח והקרבה לטבע היא פשוט מטורפת. אתה עוד פעם, כמעט כמו באפריקה, ואני קראתי לזה בחיוב זהבה ושלושת הדובים, על אף שזה לא נכון, אבל כך קראתי לזה, וזה בגלל סיפור נורא חמוד, שאחד הכללים, אנחנו הולכים בשטח שם. כשאנחנו הולכים בשטח, אני צריך ללכת 1.5 קילומטר עם הקבוצה בתוך יער קטן כזה, כדי להגיע למפלים, אנחנו בשטח פתוח, הדובים מסתובבים יחד איתנו, מסתובבים שם מסתובבות 70 דובים. יש כללים, ואם שומרים על הכללים לא קורה כלום, ואם לא שומרים על הכללים, יש בלגן, אבל כולם שומרים על הכללים, כולם רוצים לחזור הביתה בשלום, מה שנקרא. ופה קורה דבר נורא מעניין, הלכתי ולפני הלכה קבוצה קוריאנית, ואני רואה שהם מאוד לחוצים, ואז הם נעצרו. עכשיו, כשנעצרים, זה אומר שיש דובים, ויש כללים מה לעשות ברגע שיש דובים. ואני מסתכל, ואני לא רואה שום דוב, אז אני ניגש למדריך של הקוריאני, ואני אומר לו, למה עצרת? אני לא רואה שום דובים פה. אז הוא אומר לי, כי אני מעדיף שאתה תלך ראשון. אז האגו הישראלי כן לא הרשה לי אחרת, ולקחתי מהר את הקבוצה, ואנחנו הלכנו ראשונים. אבל כשחזרנו, אני רואה את הפקחית, את הרנג'ר שעומדת ומנפנפת לי בפרעות בידיים, מה שעל גבול הפאניקה, ועושה לי מהר, מהר, כל הקבוצה תגיעו, ומה שהתברר שהנקבה הזאת עם הגורים, שזה מצב מאוד לחוץ, כי היא לא אוהבת אותנו לידה, ושיש גורים צריך מאוד להתרחק, יש מקומות מסתור מיוחדים שאנחנו אמורים להיכנס אליהם, ונכנסנו במהירות, השניים זוג בסוף לא שמע את הקריאות שלי, ואי אפשר לצעוק, כי זה יביל את הדוב, אז אתה צריך לסמן להם, והכל הרבה לחץ, אבל זה מעניין, זה מה שהופך את הטיול לנורא מיוחד, ובסופו של דבר, הוא הגיע בריצה, אשתו התעקפה טיפה, שנינו החזקנו אותה, ופשוט הרמנו אותה מעל השאר, כי הפקחית כבר סגרה לנו את השאר. חוויות, חוויות מדהימות, החשוב הוא לשמור על הכללים, לדעת, וכמו שאתם רואים, הדובים לידינו גם הולכים מכות ונושכים, כי אם מישהו עמד במקום שהוא לא אמור להגיע, וככה זה נראה שהם תופסים את הדגים קרוב מאוד אלינו, אנחנו עומדים שם על מרפסות מיוחדות שבנו בשבילנו, והוא יושב עם התופרים, ואתם רואים איזה תופרים עצומים יש לדוב הזה, ומבינים כמה חיה מסוכנת זו, וגריזלי זה חיה שהיא הורגת, והורגת לא מעט אנשים שעושים שטויות. ופה על רקע הנשיקה הזאת, יריב, מה שזה יותר, זה לא יריב, זה יותר אימון של קרבות מאשר ריב אמיתי. אני מדלג ועוד מעט מסיים את ההרצאה. באחד הדברים, אני חושב, הכי מיוחדים שעברתי בצפון אמריקה, מדינת מניטובה, מונטנה, סליחה. מעט מאוד תיירים, נסעתי לעשות כתבה בזמנו, ובדרך הדינוזאורים, מי שקרא את הכתבה על דרך הדינוזאורים, ואז פתאום קראנו, כשיחסינו הכנה משורה, שורה אחת שהיה כתוב שם, שיש טקס אידיאני. שורה. לא מצאנו בשום מקום הסבר, והחלטנו שאנחנו חייבים לבדוק מה זה הסיפור הזה. נסעתי 500 קילומטר להגיע לכפר, שכנראה שם אמור להיות משהו שאנו את כולם אמור, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר איתנו. הלכנו למרכז המורשת אידיאנית, היה סגור, אנחנו באזור השבט. שבט שביל החלב, אחד השבטים היותר ידועים של האידיאנים, היותר מפורסמים, שבט עם היסטוריה מפוארת בקרבות מול האדם הלבן, ולא, אף אחד לא ידע. ואז הבנו שכנראה אין כלום. וכשנסעתי לתדלק, עמד של איזה בחור, שאל אותי, הוא אמר לי, אני רואה שאתה כל הזמן שואל אנשים, מה אתה שואל? אמרתי, אני מחפש איפה הטקס האידיאני הזה שיש עכשיו. אז הוא לקח אותי לצד ואמר לי, תקשיב, תחזו חזרה איפה שהבתים של האידיאנים שהם בדרך כלל בקרוונים, ושמה תרד לתוך הוואדי,
בקיצור, הסביר לי שזה במקום די מוסתר, ואז עשיתי, והגעתי, ועשיתי את הדבר הכי חכם, לא שאלתי אם הוא תערו עשו, כי אחר כך התברר לי שלמעשה אדם לבן לא אמור להיות בטקס הזה. אבל כשאתה בא, ואתה לכאורה לא יודע, ואתה פשוט מצלם, וזה נראה להם שהכל בסדר, שכנראה אתה מוזמן, אחרת איך תגיע לשם? והיה לי את אחת החברות העשירות, ונראה בעצרת התמונות שלמעשה טקס שמדמה את ההיסטוריה האידיאנית, שזה נקרא מאב לבנו. זאת אומרת, הילדים רוקדים, אנשים רוקדים, ההורים רוקדים, ולמעשה כל אחד מנסה לשחזר את ההיסטוריה האישית שלו במורשת האידיאנית של השבט. טופים כאלו, שכמו שאתם רואים, שירה מטורפת. אתה יושב איתם וכולם מטופפים, יושבים שמונה סביב טוף כזה, ואני חשבתי לעצמי, קראתי המון ספרים על האידיאנים, וחשבתי שמישהו נפל בשבי האידיאני, ומספיק שהם היו שרים לו ומטופפים על הטוף, לא צריך לעשות כלום, אתה מהפחד מת. זה פשוט מדהים איך זה חודר לתוך הנשמה. אני חושב שיומיים אחרי זה המשכנו לשמוע רק כל הזמן את המוזיקה האידיאנית, כי היא כל כך עוצמתית. והשירה שלהם, והדבקות, וההתלהבות, והקולות של, של, של העוצמה. ואנחנו בתוך הטקס הזה, עם הילדים, עם המבוגרים, ואף אחד לא מבין, תתף לספר איך זה יסתיים, כן? ונייטיב אמריקה, כך הם מכנים, ילדים קסומים, כולם בתלבושת, סוג של בעיניי פורים, אבל זה לא פורים. אלו האידיאנים, אלו הצבעים, ושימו לב לילד המתוק הזה ששווה כמובן את כולם בלבוש כמעט של צ'יף, אבל כששמים את הצ'יף על הילד, זה מקבל כוח אחר, וכמובן כולם מתחרים, מי רוקד הכי טוב, מי משמר, יש להם שלטים עם מספרים, זה נורא הצחיק אותי, כי חלק מהשלטים, כנראה לקחו את זה מאירוע אחר, זה היה כתוב על זה פפסי וקוקה קולה, זה היה די מצחיק, הנשים האידיאניות, בלבוש שלהם, מרשימות מאוד, כמובן גם הם מבצעות ריקודים טקסיים, כולם למעשה בסוג של תחרות, מי יודע לבצע את הטקס או את הריקוד השבטי בצורה הטובה ביותר, ילדים, מבוגרים, כולם למעשה בתוך החגיגה הזאת, כמובן הם מגיעים לשם מכל האזור, ולכן יש להם את האוהלים האידיאנים המסורתיים, אתם רואים פה את הלבוש, ככה הם מסתובבים שם, כן, האזור הזה מופרד מאזור של לבנים, או אנשים שלא מכירים אמור להגיע, לכן בהתחלה הם לא גילו לי את זה, רק מישהו שאמר שלמעשה לא היה אמור, וככה אני מסתובב למעשה עם המצלמה, פשוט בשיכרון חושים, אין לי דרך אחרת לומר, נחשף לאירוע שלא נחשף מעולם, וגם שחיפשתי, אז יש תקסים שמדמים, אבל להגיע לאירוע שלהם, להיות חלק מהם, אני חושב שזה אחד החוויות המדהימות, כן, הסקנים של השבט, כל אחד בלבוש שלו, ולא לשכוח, כמובן, בסופו של דבר, את ההיסטוריה, שימו לב, you are here, not forget. וזה, מבחינתי, הסמל הזה, ואני עצרתי, כי פתאום זה, הסמל הבינלאומי נקרא לזה, אותה הסוכה הזאת עם השומר, אותו דברים שעברו אנשים האידיאנים בתקופה הזאת, וכמובן, על רקע זה, נסיים באחד האנשים שם שהכי הרשימו אותי, שפתאום הרגשתי שאני בתוך שבט אידיאני, במסע אידיאני, בריקודים והשירה, ואתה מרגיש שאתה פשוט בעולם אחר, אבל הם עדיין אמריקאים, תמיד עם הדגל, אמריקאים מאוד נאמנים, אבל עדיין שומרים על המורשת נייטיב אמריקה. תודה רבה לכולם, וכתבתי כזה שורה שהכנתי את ההרצאה, אז כתבתי בכל כל... בסוף כל מסע צילום מתחיל המסע הפנימי. וזה אותו מסר שאני מעביר לכל הסטודנטים שמצטרפים אליי למסעות. אנחנו עוברים חוויה גדולה, החוויה היא אחרי גם המסע, היא לא מסתיימת בזה שחזרנו הביתה. אז תודה רבה לכולם, ואתם מוזמנים לשאול שאלות, וכמובן נמשיך את המפגש. אוקיי, אז דורון, פשוט באמת אנשים גם לא הבינו לכתוב בצ'אט, וגם אני כאן נדהמתי מכל תמונה. פשוט היה תמונות מדהימות, אז תודה לך על החוויה, באמת לקחת אותנו לכל כך הרבה מקומות בשעה ושמונה דקות, זה מדהים. אז קודם כל באמת תודה ענקית על זה. אז ככה, אספתי ככה כמה שאלות, אנחנו הגענו לשלב השאלות, מי שאיתנו בפעם הראשונה, אז אני מזכירה, אנחנו עכשיו עוברים לשלב השאלות, במהלך ההרצאה אספתי שאלות שאלו בדרך, מי שרוצה אפשר לכתוב בצ'אט שאלות ואני אשאל את דורון. מי שרוצה לשאול בעצמו אפשר להרים יד ואני אשחרר אתכם מההשתקה.
אז ככה, שאלה ראשונה ששאלו, שהזכרת בהתחלה, שהייתם עכשיו במסע בטנזניה, ומישהי שאלה, האם פגשתם את כל האנשים? אתה הזכרת את זה, ואני שואלת את זה בכוונה, כי יש מישהי שהצטרפו כמה קצת מעט אחרי, הם הבינו, האם פגשתם עכשיו, במסע האחרון שלכם, אנשים בטנזניה? אוקיי, אני אמרתי, הזן הכי נדיר שהיה, לא היה חיות, פגשנו דרך אגב כמה דברים נדירים מאוד, שזה היה באמת כיף, אבל הכי נדיר, זה היה תייר. אני חושב שראינו 10. אולי אני, אני לא יודע, לא ספרתי אותם, אבל אין, השטח שלנו. אנחנו מסתובבים, היינו ג'יפ שלי וג'יפ, זאת אומרת, היינו סך הכל 4 ג'יפים, ששלמה קרמל ועומר ואנוכי, וזה מה שהיינו בשטח. פשוט לבד, אנחנו והטבע. וזאת חוויה מדהימה. אני יכול להגיד לכם שמתי הבנו את זה הכי טוב, שהגענו למרכז הסרנגטי ונסענו למרכז מבקרים, מקום ששם אנחנו עוצרים להפסקת צהריים, ואנחנו רגילים שבצהריים, מה לעשות, כל התיירים שבסרנגטי באים בדרך כלל לאכול שם, זה הכי נוח. ויש שם מקום לקנות דברים, ויש שם שירותים מסודרים והכל. ופתאום אתה מגיע ואתה לבד. והכל נטוש, ואין אף אחד. וזו חוויה מאוד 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 מיוחדת, כי התחושה שכאילו כאילו הם נטשו, והשאירו אותך לבד. והייתי שמח שהיו משאירים אותי שם, אבל התחושה היא משונה. משונה, היא כואבת, היא המון דברים, בתור מי שמטייל כל כך הרבה באפריקה, וכל כך הרבה שנים בטנזניה, אני חושב שזה היה לנו קצת עצוב, אין מילה אחרת. אבל מעט מאוד, מעט מאוד. דרך אגב, אם יש תיירות, זה תיירות מקומית. לדוגמה, פגשנו באחד המקומות, עכשיו התחיל החג המוסלמי, עיד אל-אדחא, חג הקורבן, אז המוסלמים העשירים הלכו לבתי מלון, הלכו לספארי. אבל עוד פעם, אז על כמה אנחנו מדברים? עוד 30. זה בערך המספר. כן, ואת האנשים המקומיים, את איפה שראו את הצילומים שלך ממש קרוב של המקומיים, זה לא מעכשיו. לא, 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 לא. עכשיו אנחנו הקפדנו לא להגיע למצב שאנחנו קרובים, אנחנו מאוד מאוד שמרנו על הכללים. המפגש שלנו היה אך ורק עם הצוות של הנהגים שלנו, עם האנשים במלונות סגורים שלנו, שכולם עם מסיכות וכמו שצריך תפקדו, וזהו, אנחנו לא יוצרים, לא עצרנו בשווקים, לא עצרנו, ובמקום שחצינו, סגרנו את החלונות, והקפדנו ששום מגע עם אנחנו לא יודעים, אנחנו כמו שבארץ, אנחנו לא יודעים מה נושא הזר, ומאוד הקפדנו, אנחנו בסופו של דבר בבידוד, אבל אנחנו רוצים לחזור בריאים, וזו המטרה, ואני חושב שאני מאוד שמח, נדפוק על השולחן שלי, תעשה את הצ'ווד, אבל אני מרגיש שעשינו עבודה נכונה, מאוד. אוקיי. שאלו לגבי, היו שם הצילומים שצילמתם בסיביר, נכון? במקומות מאוד מאוד קרים. שאלו לגבי התפקוד של המצלמות דווקא בתנאים האלה. אני אגיד משהו, זאת אומרת, התפקוד של המצלמה תלוי באיזה פרק בגוגל קוראים. אני חייב לומר, בתור מי שעובד בצפון קנדה, בקנדה, בסיביר, באיסלנד, בכל המקומות הקרים של העולם. המצלמות של היום, אני לא מדבר על הדור של פעם, המצלמות של החמש שנים האחרונות, נגיד, מתפעים הבטריות, הם לא שמעו את מה שכתוב בגוגל שיש בעיה. ממש ככה. עובדים רגיל, מתפקדים רגיל, הבטריה מתפקדת רגיל. נכון שאני אומר להביא בטריות ספר, לא צריך אותם אופן. אם עוד פעם, חלק מה... חלק מהלימוד והדרכה ומה שאני עושה, זה הכנות לקראת, אז אנחנו מכינים את עצמנו, אבל אני כבר אומר לכם, לכולם, אין שום בעיה לציוד הצילום, שום בעיה. הדבר היחידי שיש בעיה, זה באיסלנד, וסליחה שאני אומר את זה, לאייפון, ואני עוד אוהב אייפון. אייפון ברוח... באיסלנד, שיש רוח נוראית, האייפון יחסית קופה מהר. אז מה קרה? אז הוא נכבה, נכנסים לאוטו, מתחמם, נדלק חזרה והכל רגיל. זה הדבר היחידי, זה טלפוני כמו האייפון, לא טובים ברוח קפואה. חוץ מזה שיש קור בלי רוח, האייפון עובד חופשי כל הזמן. כך שאין שום בעיה. אוקיי. נשאלה שאלה, האם סדנאות הצילום שלך, או המסעות הצילום האלה, מתאימות רק לצלמים, או שיכולים גם לצלמים רגילים? חד משמעי לא. בכל מסע צילום נקרא לזה או חוויה כזאת, תמיד יש מצטרף או מצטרפת, בן או בת זוג, תלוי במי מצלם,
בן של וכדומה, שהם לא צלמים. הסגנון של העבודה, מה שאנחנו מכתיבים בשטח, הכיוון של של הדברים שאנחנו מנהלים בשטח מתאימים לכל מי שאוהב טבע ממש. כי אנחנו לא צלמים שהולכים לשבת על הדוב, אז הגענו ב-6 בבוקר ועד 6 בערב, אין סיבה. אנחנו בסופו של דבר, אם נבוא לעבודה מסוימת, ויש לי נגיד מסע שנוסע לסרנגטי, 7 ימים נטו סרנגטי, לא רואים כלום. אז גם אז אנחנו מנצלים נכון את השטח. הקטע הזה של להפוך, או אני קורא לזה אגדה אורבנית, שצלם מקצועי חייב לשבת, כן. אבל זה צלם שבא לחודש, חודשיים, לשנה, לא שהוא בא לשבוע. ולכן אני חושב שהניסיון שלי, כן, אני 34 בתחום הצילום והדרכה, לא מעט, זה לדעת לנתב נכון את הקצב הנכון ואת הזמן הנכון כדי להגיע לכל הדברים, ואנחנו מגיעים, ולכן גם אלו, נגיד בסיביר הייתה איתנו אשתו ענת של אופר, והיא מה זה נהנתה, והיא לא צילמה, היא פשוט נהנתה, כי אנחנו במקום מופלא שהוא לא דומה לשום דבר על כדור הארץ. מדהים. שאלו לאן, אם ככה היית רוצה לבחור מקום אחד שאיתו היו מתחילים, מסע הצילום הראשון שלי, לאן היית ממליץ ללכת? לספארי ברמת גן, לא, אני... אני לא יודע. אני חושב שלכל מקום יש את העוצמה שלו. הרעיון, דרך אגב, אם בסדנאות צילום, וזה מה שאני מצפה ורוצה, אם מישהו בא ואומר, תשמע דורון, אני מתחיל, אני רוצה ללמוד, לווה אותי, זאת המטרה, ללוות אותו. אם מישהו אומר לי, תשמע, אני מכיר ואני למדתי ועשיתי הרבה דברים, אני אומר, אוקיי, אתה יכול לרוץ יותר מהר לאיפה שאתה גם רוצה, אבל בסופו של דבר אני מורה לצילום. ואני רוצה ללמד, אני גם מדריך לכל דבר, ולכן אני משלב בין הדרכה ובין ההוראה, הצילום וההוראת טיולים, וזה בדיוק המטרה, לכן כל אחד יכול לספוג, כל אחד, לכן כל יד, תלוי מה אוהבים, אוהבים את השבטים בטיבט, שהראיתי אותם בהרצאה הקודמת, אוהבים את השבטים באפריקה, רוצים את איסלנד בחורף או איסלנד בקיץ, הודו בתקופת ההולי או צרפת ספרד, שזה... חוויה רב חושית, כי זה גם צילום, וזה גם בתי מלון בוטיק, וזה גם ארוחות מדהימות, וזה בוטיק אחד גדול שמסתובב איתנו, אז כל אחד צריך לבחור את מה שמתאים לו. פשוט תרימו טלפון, דברו איתי, אני אספר לכם. אתם מוזמנים להצטרף. אוקיי, מעולה. שאלו, היו כמה שאלות לגבי זה, האם התמונות עוברות עיבוד בפוטושופ, בלייטרום, התמונות שראינו היום? התמונות עוברות עיבוד מינימלי, כן, חד משמעי, אנחנו מצלמים עם ציוד דיגיטלי, אני מצלם בדרך כלל, לא מחייב ברור, זו טכניקה שדורשת טיפול מסוים, אז עוברת טיפול מינימלי, אין שינוי מציאות, אוקיי? אין העלמת דברים, אין הוספת דברים, אין שמיים, הראיתי, ואני מלמד בקורס אייפון, והראיתי בקבוצה שהייתה עכשיו, גם צחקנו, יש אפליקציות שעושות כל דבר, לדוגמה, צילמנו את נגורון גורו, והראיתי להם שהיה זוהר צפוני בנגורון גורו. למה? כי בלחיצת כפתור עושים איזה שמיים שרוצים. אחר כך אמרתי, צילמתי בלילה וראו כוכבים. לא, אני לא עוסק בזה, אני לא עוסק בגימיק, אני מכבד מאוד את מקצועי כצלם, ואני שומר על נאמנות למקור. כמובן, עיבוד, טיפה שינוי, אבל להחזיר אותו למה שהוא היה. כי הרי בסופו של דבר, התלהבתי ממה שראיתי בשטח, אז למה לי לשנות את המציאות שאני חוזר הביתה? אני אוהב את מה שראיתי, את זה צילמתי, לזה אני רוצה להיות נאמן. אז זה מצחיק, זה בעצם מוביל אותנו לשאלה הבאה, נעמי שאלה, היא אמרה הרבה פעמים שאנחנו בעצם באים עם המצלמה, ואנחנו מצלמים את החיים האמיתיים, אז יש שם גם את האזכר הזה במיינמר, את ההשגה שעושים בעצם למצלמה, ותמיד יש את הדיאלוג הזה, כמה זה אמיתי וכמה זה השגה, אז אם תוכל לתת כמה מילים על הדבר הזה. כן, אז אני כמו שאמרתי, בשביל זה ישר אמרתי גם על מיינמר, אמרתי למען ההגינות, נאמר. חבר'ה, אני לא, העולם השתנה. למצוא שבטים שמשמרים את התרבות של פעם, יש, אבל הם לא נפגשים עם אדם הלבן. יש במרכז אמריקה, בדרום אמריקה. שבטים בסכנת הכחדה. בכל מקום שיגידו לכם שחוץ מכם לא היה אף אחד, נעשה את התנועה הקלאסית. אין דבר כזה. אין דבר כזה. תיירים היו בכל מקום על הגלובוס. נקודה. השאלה, איך אנחנו ניגשים לזה? אם היו המון, אם היו מעט, אני אמרתי, אני נכנס למדבר בעוד ומה, אני התייר הראשון? לא. אבל אני בכל זאת נוסע, כי זה מקום שמעט מאוד מגיעים אליו.
ושם אני רוצה לפגוש משהו אחר. זה פחות מעניין בעיר הכחולה, במקום שכל התיירים הולכים לו, זה מרתק ומדהים אותי גם שם. צריך לדעת את המינון הנכון. זה החלק להיות מדריך ולבנות מסלול נכון. עכשיו, במקום שעושים לנו הצגה, אני אגיד איפה. עושים לנו הצגה שמדמים את המשחזרים. כשאנחנו מגיעים לשבט המסאי, אז הם רוקדים לנו את הריקודים שמשחזרים את הריקוד. אבל זה הריקוד המסאי. זה לא שהם המציאו ריקוד לתיירים. כשהדסבר יוצאים איתי לציד, הם צדים בשביל לאכול. הם לא בנו בשביל לחץ וקשר. מזה הם חיים. אז צריך לדעת מתי, בשביל זה יש לכם מדריכים, בשביל זה אני גאה להיות מדריך בעולם אחר. אני חושב שהמדריכים יגידו לכם את האמת, ולא ימריחו אתכם בצ'יזבטים. זה לא מכבד אותנו, זה לא מכבד אתכם. ולכן אני אומר, איפה שיש הצגה, אני מסביר. ולדוגמה, בצרפת ספרד, אמרתי, יש לנו צוות שלם של מובילי העדר, ככה הם נקראים, בתרגום לעברית, שהם עוזרים לנו. אנחנו לא באים לשברים ומתחילים לרוץ, או של הסוסים, כן? בסוף הם יפיעו גם בנו. אנחנו, יש דרך לעבוד, ואנחנו מאוד מקפידים עליה. אוקיי, נשאלה שאלה, איך אתה מכין טיול למקום שלא היית בו? יוצא להכנה. אני לא מעיז ולא מוכן לשמוע, ואני יודע ש... זה לא מעניין אותי מה אחרים עושים. אני יכול להגיד משהו על עברי הרחוק. בעברי הרחוק הייתי בחברה להגנת טבע הרבה שנים, הייתי החייל לקורסי הכשרה בחברה להגנת טבע. לא יעלה על דעתי שמדריך יוצא למסלול שלא היה. אין דבר כזה. ויכולים להסביר לי מה שאתם רוצים. ואני עם 34 שנות עשריון. אני חושב שאני יודע על מה אני מדבר. אתה לא יכול לצאת לשטח בלי לעשות הכנה. נקודה. אין דבר כזה. גם אם יצא איתך מדריך שהוא לא צלם, והוא לכאורה יודע הכל, הוא לא יודע. הוא לעולם לא יחשוב כמו צלם. צלם יודע מה הוא מחפש. מדריך טיולים חושב שצלמים מחפשים ככה. ואני יכול להגיד לכם אפילו עכשיו שהיה, בטנזניה שנהג סמסונג בג'יפ שלנו, שהוא אוהב נורא לצלם, ועשיתי לו בכיף המון שיעורי צילום, אני הראיתי לו שלמעשה המיקום שהוא, זה בגלל שכולם אוהבים להיות שם, ואנחנו תמיד נסענו למקום אחר כדי להוציא צילום אחר. ולכן אני חושב שאין דבר כזה לצאת למסלול, יכול להיות שיום אחד, אוקיי, בסדר, אבל לצאת למסלול שלם שלא היית בו, הרבה חוצמה. אין לי דרך אחרת לומר זאת. אני לא מאמין בזה. אני לא מאמין בזה. אוקיי, אז בעצם אתה לכל מקום שאתה מגיע, אתה קודם כל עושה טיול לפני כן, אבל יכול להיות הפתעות, נגיד כמו הזמנה כזאת לאיזה אירוע מיוחד. זה יכול להיות הפתעות, אבל אני יוצא גם להכנה, או שזה אני מכיר את זה מעבודתי. הייתי שנים רבות צלם מערכת מסע אחר, עשיתי עשרות כתבות בכל העולם, אז יצאתי למקומות מסוימים לעשות כתבות עיתונאיות. אני יכול להוציא אחרי זה קבוצת צילום, אני נחשפתי, הסתובבתי, עשיתי הכנה כמו שצריך. אני יכול להגיד לכם שלדוגמה, לגורגיה, אז נסעתי לטיול לשמונה ימים, אז נסעתי ל-12 יום הכנה. ידעתי שאני צריך להגיע להרבה מקומות שבסוף אני לא אכניס אותם למסלול. אבל בסוף שבניתי מסלול, או רומניה, מסלול שאני בניתי שלא דומה לשום מסלול, זה נקרא בן דנובה לקרפטים, הוא לא דומה לשום מסלול טיולים שקיים בשוק. אבל למה? כי עשיתי הכנה למקום אחד, ועוד הכנה למקום אחר. ואז בניתי מכל המקומות ביחד מסלול שאני חושב שעבור צלמים הוא חוויה מטורפת. אוקיי, את האמת שואלים, יש כאן כמה שאלות שאלו על אותו נושא, רציתי להעלות את שלמה, אבל אני לא מוצאת אותו. הרי אתה ערך אותו. אז בדיוק, הגיוני. הנה הוא הגיע, הנה הוא. הגעת בזמן, רגע, בוא נפתח רגע, אתה יכול לדבר שלמה? רגע, נשחרר את המיוט. השאלה הייתה, לגבי שגם מישהי שמעוניינת לטיול בבוטסואנה, מישהי שמעוניינת לטיול בטנזניה, והיא אומרת שהיא קראה היום שחברות הביטוח לא מבטחות אנשים מעל גיל 60. אז איך עשיתם את זה עם הטיול שחזר אתמול? אני רואה ששלמה הצליח לעלות. שלמה, אתה רוצה לעלות? כן, כן, אין שום בעיה. אנחנו עושים את זה בטוח הראל, והיו אנשים אצלנו גם בני 80 וגם בני 12. אין שום בעיה. זה כולל גם ביטוח קורונה, הדבר היחיד שזה לא כולל, זה לא כולל ביטוח, הביטוח אותו דבר, אפילו המחיר לא התייקר, נשאר אותו מחיר. אני לא שמע, מה שכתבו לו, כל מה שכותבים, זה נכון תמיד. בינתיים זה, אנחנו עושים את זה מראה, והכל תיק-טק, לא יש שום בעיה. אוקיי. מישהו נבח עליי. זאת הייתה סוואנה. ברקע של שלמה, יש לו כלבה סוואנה. עם אריה.
שאלו אם אתה יכול לספר איזה ציוד אתה נוהג לצלם. אוקיי, זו שאלה שאני קורא לה מכשילה, אבל אני אסביר למה. התאמת הציוד היא אמורה להיות מותאמת למה שאתה רוצה לעשות. עכשיו, יש הבדל בין ציוד שאני נוסע לבד לעבודה לבין ציוד שאני מביא כמדריך. אני בתור מדריך לוקח את המינימום של הציוד, אני מתעסק גם בהדרכה, אני לא מתעסק בצילום שלי. בדרך כלל, אני עובד עם קנון, אבל גם עם ניקון, בדרך כלל לטנזניה, זימבבו, דברים כאלו, אני לוקח תמיד שתי מצלמות, עדשה 100-400, 24-70, 16-35, ובזה מסתיים התיק שלי, מינימום של דברים, אולי בשביל אחרים זה נראה הרבה, אבל בשביל צלם זה המינימום ציוד. גם שיהיה לי קל, גם שנוח, וגם בסופו של דבר אני גם בא להדריך, לא רק לצלם, וזה דרך אגב אני חייב לומר בהערת אגב, זה תמיד ויכוח בלתי נגמר, האם המדריך צריך לצלם או לא לצלם, אני למדתי אצל, בארצות הברית, קנדה, אצל הצלמים שאני מחזיק מהם הכי נחשבים, כולם צילמו כמו מטורפים, אז אמרתי גם לי מותר. לכולנו מותר. דורון, אז יש עוד שאלה אחרונה, שאלו גם, זה קשור יותר לשלומו, על איפה מפרסמים את הטיולים, מתי המסעות הקרובים יוצאים, ואיפה אפשר לקבל עוד תנאים, עוד פרטים על תנאי המסלול והעלויות של גם של המסעות צילום ובכלל של הטיולים של עולם אחר. שלום, אתה רוצה להגיד על זה? להגיב? כן, אנחנו מפרסמים את זה בעיקר בכל האמצעים שעומדים לרשותנו, אם זה באתר האינטרנט, בפייסבוק, זה האמצעים שיש לנו, אין לנו משהו אחר. ואפשר ליצור איתנו כמובן קשר, לשאול לנו, לשלח לנו במייל, אנחנו מגיבים באופן מהיר ביותר. אז אני אמרתי, הטיול הראשון לטנזניה כבר יוצא ב-21 לאוגוסט, אחר כך הראשון לספטמבר, לדורון הורוביץ יש כבר 5 רישומים לבוצואנה, במידה בפתחו את השמיים לבוצואנה, אז גם הטיול הזה יצא לדרך. ויש לנו עוד הרבה, אולי זה בקרת סוכות, מתוכנן לנו מטוס שכולו של עולם אחר, בשני באוקטובר, שזה סוכות, נקווה שעד אז יקצרו גם את ימי הבידוד, אז בכלל לא תהיה בעיה. ודרך אגב, זה שווה את הבידוד עכשיו, הטיולים האלה. שווה. נכון, דורון? שווה. אני רק אוסיף שמי ששואל לגבי סדנאות צילום, אז קודם כל בדף, באתר הבית של עולם אחר, יש דף סדנאות צילום, והטיולים הרגילים, לפי יעדים, לפי איך שאתם בוחרים לחפש. מי שרוצה באופן אישי, בדף פייסבוק יש סדנאות צילום בחול שלי, ויש את הדף הפרטי שלי, ששם מתעדכן הכל. מי שרוצה מעבר לזה, פשוט, אני חושב שכל דבר עולה ישר באתר של עולם אחר, פשוט מפעם לפעם להיכנס לאתר, להציץ במה יש בקרוב, ובדרך כלל אנחנו בזמן רגיל נותנים עד שנה מראש, כשאנשים תמיד ידעו להירשם, יש אנשים שנרשמים עד שנה מראש, לאלסקה או דברים כאלו שזה דורש תכנון גדול, כך שזה הדרך להתעדכן, האתר, פייסבוק וכדומה. עוד משהו, אתה להוסיף משהו קטן, עינת, שומעים אותי? כן, בהחלט. אז אני רוצה להוסיף משהו קטן, בטיול האחרון לטנזניה, זה היה רעיון של עינת, עשינו את הטיול הווירטואלי הראשון, שפשוט יצטרף אלי, אנשים מהקורסה יצטרפו אלינו לטנזניה, ואומנם זה הקשה קצת עליי, ועל כל אבל זה היה מצוין, דיווחנו מטנזניה מספר פעמים ביום, ואנשים שישארו בארץ ממש טיילו איתנו, והתגובות ממש מצוינות, זה היה רעיון אדיר של עינת, ואני גם מודה לה, לא חשבתי על זה, זה פשוט אדיר. אז נמשיך, אני מקווה שנמשיך לעשות על הדברים כאלה, זה יכול להיות מאוד מאוד מועיל. תודה, עינת. כן, אז אני אולי נקדיש לזה הרצאת זום אחרת על איך מטיילים בצורה וירטואלית היום, אבל אנחנו לגמרי, אני מרגישה שלגמרי המצאנו קונספט חדש של טיול קפסולה שמורחב באמצעות טיול וירטואלי בקבוצת פייסבוק, ובאמת היו לנו שם 150 אנשים, הם שילמו דמי מנוי של 100 שקלים, ובמשך 8 ימים, 10 ימים, בעצם גם עם הטיסות, דיווחנו מזדות התעופה, גם בישראל, גם בקילימנג'רו, וגם באמת מהסרנגטי, מכל מקום, כל יום היו עולים עדכונים מהשטח, עם תמונות של ג'יפ הצלמים של דורון הורוביץ, והיה באמת עם שם תמונות מהממות, ואנשים ככה לאורך היום עקבו אחרינו, וזה היה, כיף גדול, גם בשבילי, אני אמנם נשארתי בארץ, אבל הרגשתי לגמרי שאני איתם בטיול הזה. אז אני רוצה באמת להמשיך ולהזמין אתכם, כן?
רק צריך לציין שלא רק בשידור לייב, לא היה רק של הפייסבוק, של עולם אחר, גם אולי שלום אולי הזכיר, אבל גם השידור חי מהסרנגטי של מטה ממשלת טנזניה, גם בא וצילם אותנו בשטח, כי הנה תיירים, הנה עובדה, יש תיירים בשטח, והם באו הצוות שמצלם את הספארי, את הסרנגטי לייב, הוא בא וצילם אותנו עובדים בשטח. כן, אתם גם... 500 מיליון, חצי מיליון ראו אותנו בלייב, בכל העולם. כן. את שלמה רוקד. אז באמת אני רוצה ככה לסכם את היום הזה, את ההרצאה הזו, המון תודה לך דורון. ביום חמישי תהיה לנו פה הרצאה של שוק הדינוק, מגלי צהל למי שמכיר, יספר לנו סיפורי עמים מרחבי העולם, זה נקרא ממעוף הסיפור. באמת סיפורי חוכמה מכל העולם עם הצעות שלו. אז אנחנו פה בכל ימי שני וחמישי, גם פה אנחנו מעדכנים על הפעילויות שלנו, תמשיכו להיות איתנו וליהנות מהתוכן הזה. אז שיהיה לכם ערב נעים, והמון תודה דורון, להתראות חברים, ביי ביי. תודה רבה לכולם. ביי ביי, תודה, היה מצוין. כל הכבוד דורון, ביי. ביי.